שלום לכולן ושלום לכולם, זוהי ללא צנזורה, ערוץ חדשני שקיים 3 שנים, אני מגיש הערוץ מיכאל בלום ואני מתחיל בדרך חדשה שאני מנסה להמעיט בחיים שלי את המצבים שבהם אני מנסה ליצור איזושהי מסכה או איזשהו רושם בצורה מלאכותית כדי שאנשים יחשבו עליי דברים שאני חושב שהם יחשבו או לא יחשבו. אז הנה דוגמה, משקפיים סקנים כאלה של סבתות שלקחתי מאימא שלי, ואני יותר טוב לי, שכחתי את המשקפיים שלי שם באולפן השני, אז אני עם המשקפיים האלה, מה לעשות? הנה אני שותה קפה באבונותיי, ואני גם מכור לווייפ כזה, כמו הילדים כל הטינג'רים מעשנים את זה, אז אני גם ככה ניסיתי כמשחק, ניסיון, והנה נפלתי בפח. אבל מחר אני הולך לאדם בשם גל דרן, שהוא גומל ממריחואנה ומניקוטין ועוד דברים, והייתי אצלו בשתי פגישות לפני איזה חודשיים, והפסקתי לאיזושהי תקופה, הוא הסביר לי משהו עוצמתי ביותר, אבל נפלתי עוד פעם. אז אני אלך אליו, קבעתי איתו למחר ב5, אז אני אעשן את זה כל עוד אני יכול. והיום, האורח שלנו הוא אדון אלון מיטב. מה שלומך אלון? מעניינים, בהצלחה רבה עם הגמילה מניקוטין, חביבי. אני גמול מניקוטין לפני שנים רבות, לדעתי כמעט 10 אולי אחורה, 8-9, אבל זה מאוד מאוד, זה מישן מאוד לא פשוט, והרבה בהצלחה, ו-I believe in you, man. תודה, תודה, תודה. אז רגע, בוא נראה, אלון מיטב, אנחנו, אתה יודע, אני חושב שאתה המרואיין הראשון, יכול להיות שאי פעם ראיינתי בלילות צנזור? ראיינת אותי על גשם כבד, כן. לא, אבל היה רעיון ראשון, אז היה מישהו מפרוג'קט וינוס, אולי זה לא היה אתה, אני מבלבל בינך לבין מישהו אחר. הייתי אולי השני או השלישי, אבל תראיינתי ממש בהתחלה, כן. אז זכור לי שהיית שעוד היה כל פורמט אחר, שרק למדתי איך משתמשים ב-OBS, ליצור כאילו זה אולפן אמיתי, אבל זה סתם דרך דיגיטלית על המחשב. בקיצור, אז אני אומר, בוא נדבר על הזמנים המאוד מאוד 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 חשובים שאנחנו חיים בהם. מאוד מרגש להיותך היום, אני רואה מסביבי דברים שמסמלים את הקריסה הטוטלית והמוחלטת של המערכת הרקובה והמושחתת והרעועה ומיושנת שפשוט מתפרקת לנו מול העיניים. אמן, אמן, ואני אברך לכבוד זה, ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שהכל נהיה בדברו, אמן. ואני גם, אני מעשן קנאביס כמובן, כי אני עם קרון וקוליטיס, מי שמכיר זה הקביים שלי. זה, וכרגע זה גם הסטרואידים הנוראים האלה והמופלאים האלה, שאני נאלץ לקחת אותם, כיוון שיצאתי מאשפוז בבית חולים, האשפוז השישי במספר בכמה שנים האחרונות, רק לפני השנים. אז ברוך השם, אני עכשיו יורד מהסטרואידים לאט לאט, 140 מיליגרם לאפס. תוך כדי תרופה ביולוגית, אני בכוונה חושף פה את הפרטים האלה, אני רוצה גם להתייחס לזה בתחילת השידור, ואז לשחרר מזה וככה נמשיך הלאה, כיוון שביומיים האחרונים, אני תחת מתקפה של כל מיני טרולים ברשת, שקוראים לי ממסדי, וקוראים לי גמד, ואני באמת גמד, אין לי בעיה עם זה, אני אפילו גמד גאה, אבל כשקוראים לי גמד מכוער, ממסדי, שקרן, זה כאילו כבר פחות נחמד. עכשיו, אתה יודע, אני רגיל שהם בלבלים את המוח. תן לי רגע to make a point. תקשיב טוב, אחי. אתה גמד מכוער. וגם טיפש. וגם טיפש. גם טיפש, שמתי לב. וכדאי שאני אעכב את זה כבר ואבין את זה, ואז אני פחות יעלב מזה. לא, אני רציתי להראות שהנה, אמרת שאתמול נעלבת שאמרו לך גמד מכוער. אז אני אומר לך, בוא תראה איזה קטע פה שצריך להסתכל עליו. אני עכשיו אומר לך, גמד מכוער, וצחקת, לא נעלבת. אז מה ההבדל? אני אגיד לך מה ההבדל. ההבדל הוא שכשמישהו כותב את זה ברצינות ואנשים לוקחים אותו ברצינות, ואז בוא נאשכרה, אני מטפל בסבתא שלי החמודה פה בבית, שאני סתם, אני פה חושף פרטים כדי שבאמת אנשים ידעו מול מי יש להם עסק. אני ביום יום מטפל בסבתא שלקחנו אותה מהבית אבות אלינו הביתה, לקחנו מהבנק הלוואה כי אני לא מיליונר, כדי שנוכל לשפץ לסבתא יחידה שתהיה לידינו ולא תמוד לבד בבית אבות, ותוך כדי שאני עושה, אני גם מקבל, אני חי מקצבת נכות, מהקרון שלי, אני לא, אין לי עוד איזה משהו חוץ מחיים בטבע, שבעזרת השם יצליח לפרנס אותי, לפחות כמו הקצבת נכות. אם נגיע להכנסה כל חודש, כמו הקצבה, אמן. בינתיים זה לא המצב. אז מיליונר אני לא, אני מרוויח פחות מרוב אלה שמלכלכים עליי. הנקודה הובהרה.
וזהו, היה חשוב לי רגע לשים את זה על ההתחלה. הבנתי, לא צריך להתנצל, אז בוא נמשיך. אז אני רוצה לשאול אותך, מה דעתך על מה שאמרתי לך? זה שמנו על ההתחלה ושחררנו את זה. מה דעתך על מה שאמרתי לך בתחילת התוכנית? עלתה לנו איזושהי שיחה לגבי להיות אתה. אז אני החלטתי ללבוש את המשקפיים ולעשן את הווייפ, וללבוש את החולצה המגניבה. אז בעצם אני רוצה, אני שם לב מסביבי שבאמת כל המערכת הזאת בנויה ככה. אתמול הייתי במפגש של ראשי עיר, שכאילו ראשי מועצה במקרה שלי, שרוצים להיבחר, אז הייתי באיזה חוג בית כזה, אני יושב שם, אני רואה 16-15 איש, 15 איש, מעל גיל 60, שבאו כאילו מאותו יישוב, לשמוע את אותו מועמד, אחד המועמדים לראשות המועצה, ואני רואה, את שני המועמד ומי שבא איתו עושים כאילו תשדיר שירות כזה בטלוויזיה, שעושים תשדיר בחירות, באים ואומרים אנחנו עשינו את זה ועשינו את זה ועשינו את זה, ואנחנו עשינו גם פה ועשינו שם. ואני אומר, רגע, יושבים פה תושבים שכאילו מקבלים ממכם עכשיו דין וחשבון על מה עשיתם בחמש שנים האחרונות. איך יכול להיות שהתושבים לא ידעו את זה? אז עכשיו אתם באים חודש לפני הבחירות לתת לנו את הדוח המפורט של מה היה פה במשך חמש שנים, וככה בקצרה מה הולך להיות, ומצפים שאנחנו ניתן לכם את הקול שלנו. אני לא אומר, אני לא מאשים אותם, הם גם תקועים, אני ראיתי עליהם את התסכול ואת הייאוש של להיות במערכת, שברגע שאתה נכנס לכיסא של ראש עיר או פוליטיקאי, גמרנו, אתה נגוע בזה וזה שוחק אותך, ואתה צריך להיות סוג מסוים של בן אדם בשביל לעמוד בזה. בהחלט, בהחלט. זהו, שחררתי, אמרתי. זה נכון מאוד, אני מבין אותך, זה נכון? אתה יודע, תחשוב על זה שיש אנשים, גם זה לא פוליטיקה של חברי כנסת, ששם זה מגה שחיתות. זה שחיתות קטנה, זה שחיתות של עירייה. ושם יש באמת אנשים גם שבאמת מנסים לעשות טוב. הם לא מבינים שאין להם איך, ושהמערכת הזאת מושחתת מעיקרה. הם באים בתמימות, וכשאתה בא בתמימות ומנסה לעשות טוב וזורקים עליך רפש, זה מאוד מאוד לא נעים. ואתה יודע מה? אולי זה גם איזשהו שיעור שבא להגיד לי, בוא אחי, אתה תתרכז בלעשות טוב, ואולי בפוסטים הבאים שלך פחות תתרכז בלהיכנס באנשים אחרים, אלא יותר בלעשות בעצמך את הטוב שאתה עושה. ואולי זה לי. גם שיעור, אחי. הזכרת לי, תודה שהזכרת לי. לפני זה אני הצעתי לך, זה גם שיעור. הצעתי לך, בנוסף למה שהרגע אמרת, לנסות משהו מאוד יעיל, תנסה את זה. אל תראה בכלל את מה כתבו. זה אומר, אל תיכנס לתגובות מתחת ללא יודע מה שכתבת. תראה מה זה, כמו אתה חושב, לאונרדו דה וינצ'י צייר ציור, ון גוך צייר ציור, וזהו. הוא לא בא להסתכל מי מסתכל על הציור, ומה אומרים על הציור, ומה דעתם, לא. אתה מבין? אז תנסה, תתחפש, תנסה להיות לחכות אחד מהם. שזה אחי, בעזרת השם. ואז אתה תראה שלא לא אין לך שום סערת רגשות ושום מעלבויות, בגלל שפשוט לא תקרא את זה. ומי שיראה את הפוסטים שלך יראה, מי שצריך, ואל תיכנס לזה, אל תיכנס למה אני עושה עם הפוסט אחרי שעשיתי אותו. זאת ההצעה שלי. יאללה, השקענו להם מספיק זמן לטרולים, בואו נתחיל את השידור. אז בואו נשאל את השאלה הראשונה, שהיא מה הולך לקרות ואיך אפשר להתכונן לזה. Alright, אז כמו שהתחלנו לומר, אני באופן כללי מעדיף פחות לתת תאריכים ספציפיים, ולתת עכשיו איזשהו סינריו מאוד מסוים, כי אני לא יודע באמת מה יקרה. כן? אז מה אני כן יודע? יותר נכון לומר, אני משתמש ברגע שלי, באינטואיציה שלי, וביכולת שכל אחד מאיתנו ניחן בה, לזהות פאטרנים, כלומר תבניות במציאות. מה זה פאטרן או תבנית? זה משהו שחוזר על עצמו. למשל, כמו שאומרים רבותיי, ההיסטוריה חוזרת, נכון? אז יש תבניות היסטוריות שלמדנו לזהות לפני שהן כבר unfold לחלוטין, עוד בהתחלה. קוץ לפואנטה ברשותך, בלי ההסבר, מה אתה אומר? אני אומר, הנאצים באים, צריך להתכונן. יפה, עכשיו בוא נרד לפרטים מפה, יפה, נעשה reverse engineering של מה הכוונה, הנאצים באים, צריך להתכונן. בוא נשאל את הסביבה, את מי מסמלים הנאצים במשל שלך? הנאצים במקרה הזה מסמל ספציפית ארגון הבריאות העולמי, וכל העומדים בראשו למעשה, שבשנתיים האחרונות דה פקטו רצחו אנשים, נשים וטף, עם זריקות הרעל של פייזר, עד היום, וצערנו הרב, גם בחודשים הקרובים, בשנים הקרובות לצערנו הרב, אנחנו עתידים לראות אנשים טובים, בני נוער,
ילדים שקיבלו חיסוני רעל מתים מהתקפי לב, זה כבר קורה. שנייה, אני ממש מצטער שאני עוצר אותך, אני פשוט חייב לשתף שאני כבר למוד האלגוריתם של יוטיוב שאומר, אם אתה אומר משהו שהוא נגד, הוא נוגד את המדיניות של משרד הבריאות של המדינה שבה אתה חי, אנחנו מורידים לך את הסרטון ונותנים לך סטרייק, 7 ימים אתה לא יכול לעלות כלום, אם תמשיך. אז בוא אני אלמד אותך משהו על האלגוריתם שאתה מפחד ממנו. יופי. טוב, אל תכתוב, להגיד זה בסדר. האלגוריתם לא מנתח כל מה שאנחנו אומרים, אתה מבין? הוא מנתח את מה שאתה כותב בתיאור של הסרטון. האם הקשבת לשאלה? הקשבתי. אז בוא אני אחזור, אני שם לב שלא פספסת משהו, אז בוא אני לך מה פספסת, אני כבר 3.5 שנים מעלה סרטונים לא בכתב, כמו שאתה רואה זה בדיבור, אני ישבתי פה ועשיתי רעיונות שהורידו אותם תוך 10 דקות מיוטיוב. בלי לכתוב מילה, בלי שכתבת בתיאור? כלום, שום כלום מילה, בתיאור כתבתי מראיין את חיים משה על זה וזה וזה, ולא אומר חס וחלילה כאילו, וגם היה הרבה רעיונות אחרים שכתבתי דברים ש... ברעיון לא דובר עליהם, אבל הם, ולא הורידו לי. בקיצור, האלגוריתם עובד ועוד איך על הכל. וזה אני רק מבקש לך דבר אחד. אני שואל את עצמי, עם כל מה שאמרת, שני דברים שמפחידים אותי, מבחינת שיורידו את הרעיון, שאתה אמרת, בוא נגיד, לא נחזור, אבל אתה יודע, אלה הרעים של שנת 1940. אוקיי, לא להגיד את ה-N-word. וחיברת בינם לבין ארגון החול העולמי, ואז האלגוריתם... יש לי רעיון, יש לי רעיון אחי, בוא נעשה את זה מצחיק, אוקיי? כן. נשתמש במילה נון א' צדיק יוד מם, אוקיי? כן. נקרא להם נחסים, אוקיי? מה אתה אומר? מקובל? מקובל. איווה, אז הנחסים... מארגון הבריאוש, מארגון הבריאוש, אוקיי? נרשום, אני אקרא לו ארגון הבריאוש. כן. הם נחסים, הקהל יבין למה אני מתכוון. כן. למה אני מתכוון. מצוין, אז לשאלתך, הנחסים באים בראשות ארגון הבריאוש העולמי, אוקיי? שלמעשה ממש גרם למותם דה פקטו של אנשים, נשים בטף. אמרת כבר, ומה עונו, ורגע, אז מה הם באים? מה עשתה אתם באים? איך הם באים? איך זה נראה ההגעה שלהם? אז יותר אנחנו נאמר שלא רק שהם באים, אלא הם כבר כאן. הם פה, למעשה. ולצערנו הרב, עכשיו הם גם מדברים עברית. שזה החלק הכי מלחיץ. זאת אומרת, אם כשאני הייתי עכשיו, חי לי ב-1948, כביכול, גרשיים, במדינת הנחסים, גרמשיה, כן? בשנות ה-40, אז ידעתי מי האויב שלי, ידעתי שהאויב שלי מדבר בשפת הבריאוש, הלא היא גרמניך, ואני מדבר יידיש, אני יהודון עם ספר. אז שפת. היום הם מדברים עברית, נו, אז הם הכביעו את עצמם, הם בעצם פלשו בצורה חכמה ומוסוות, והסוו את עצמם, כמו שהם למדו מאלוהים, ההסתרה בדיוק. של ההסתרה, ואנחנו בכלל לא יודעים מי שולט בנו, זה הגאונות של הכלא. מונחים מקבלה וחסידות, כל הכבוד, אתה צודק. זה לעומת זה עשה אלוקים, ואותם טריקים של ה, נקרא לזה של הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא השטן מנסה לעשות, הקדוש כן. ברוך הוא רואה מה קורה בכל מקום, השטן צריך מצלמות, הקדוש ברוך הוא נמצא בלב של כל אחד ואחד, השטן צריך צ'יפים, כל אחד משתמש בכלים העומדים לרשותו מה שנקרא, וגם אנחנו, אז למעשה, אם אתה שואל אותי מה עומד לקרות, אז כן. שם דברים מרכזיים עומדים לקרות. הסמכות של ישראל עומדת לעבור לידי ארגון הבריאוש העולמי, זה א', ב', ביטול מזומן, המזומן הולך לצאת מהחוק, מתי ואיך, אני לא יודע, אני מניח שזה יהיה קשור לדבר הראשון שקורה, כרי, איך אתה מבטל מזומן, מוציא אותו מהחוק, אתה כאילו משתמש בסגרים של הקוקוריקו מהשנתיים האחרונות, ובחוקים שכבר חוקקו, למעשה כל השנתיים האחרונות, כשעם ישראל ישן על האף, הכנסת עבדה פיקס, וחוקקה מתחת לאף שלנו חוקים שכבר ניתנים לעשות בהם שימוש, וכבר עושים בהם שימוש. אז בחוקים האלה הם הולכים לעשות שימוש כדי לבטל את המזומן ולהוציא אותו מהחוק לגמרי, מה שאומר שאנחנו נשתמש במערכות שאנחנו גם ככה משתמשים בהם. בוא נודה, מי מאיתנו לא משתמש בפייבוקס, ביט, העברה, בנק, אשראי? זאת המציאות פה במטריקס. האם אפשר לצאת מזה? כן. האם יש פתרון מעשיים לבעיות האלה? כן, זה המטרה של הכנס. זה המטרה של הכנס. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי המתקשרת אחת הטובות בארץ. אני עברתי אצלה אין ספור תקשורים בשנה וחצי האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים,
ומקצועיים ביותר. אז לשמחתי יש לי סידור עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא בא דרך להמלצה של ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. הנה אתר האינטרנט של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה. והתקשור יכול להיות בכל נושא, אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. אתם יכולים פה לראות את דור בעצמה מדברת, דקה וחצי, מספרת לכם מה לצפות, מה מדובר. וגם מתחת לזה יש לקוחות שמספרים איך הם חוו את התקשור. בהמשך האתר יש עוד פרטים למי שרוצה. כל פרטי ההיקשרות עם דור יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ליצור את הקשר, ולומר לה כמובן שמיכאל בלום מללא צנזורה שלח אתכם. הכנס הזה הוא לא רק הכנס של השטוחיסטים, הוא לא רק הכנס של מתנגדי החיסונים, הוא לא רק הכנס של הימנים, השמאלנים, הדתיים, החילונים, האשכנזים או הספרדים, הוא הכנס של כולם, יהודים ולא יהודים, ישראל, ערבים, מוסלמים, כולם, כל מי שמבין מה קורה ויש לו בבית ילדים שרוצה לשמור עליהם, זה המכנה המשותף של כולנו. כן. וואלה, גם אני מוצא מכנה משותף. אני, אם הייתי בארץ, הייתי בא, אבל אני אהיה בחול מה-23, שזה יום לפני יום כיפור, או ביום כיפור עצמו, לפני שמתחיל, עד ה-28, אני חושב. אז אם הייתי בארץ, לא, עד ה-29 אולי, אז אם הייתי, אם אני בארץ, אם הייתי בארץ, הייתי בא, אבל לצערי אני לא אוהב. למה הייתי בא? כי אני מצאתי מכנה משותף. אני, בימינו, שם לב מה שעכשיו תיארנו זה הקריסה, כי הרי מה קורה? יש את הסמכות שדיברת עליה, שהם חוקקו חוק, והם עכשיו לקחו את הסמכות, ועכשיו ארגון החחצ'חצ'ח העולמי, יש לו את הסמכות, זה הכל בתוך המשחק שלהם, שנוצר לפני כמה מאות שנים, שכולנו יודעים אותו כבר, וראינו את איש הקש ואת הכל, ואני יודע שבין ללכת ולדבר עם שוטר על איש הקש, זה נכון, וזה לא יוצא לך במציאות. למה? לא כי זה לא נכון, כי כולם מתנהגים אחרת. עכשיו, איך הם מתנהגים? לא רואים את ההסתרה של ההסתרה, ומאמינים שיש סמכות, ושזה שלהם, והם יקחו את הגז וימכרו לנו אותו, ובכל ה-80% מההון יהיה בידיים של אחד. אממה, ההסתרה מתחילה, כבר הרבה זמן מתחילה להתגלות. הנה, תראה מה קרה אחרי השוקורוקו. מלא אנשים מרים. אני מדבר עם אנשים כל יום, מהשרברב ועד החשמלאי, ועד המהנדס, ועד הרופא, כולם התעוררו. כולם לא יוצאים מאחד ברמות שונות, אבל יש איזשהו מינימום שכולם עברו אליו. עכשיו, מה קורה? לי זה ברור שאותו משחק שהוכבד עכשיו, נחשף, הוא כל הזמן נחשף, מה זה השחיתויות וזה אנשים קולטים את המשחק, ואז פתאום אנשים יגיבו למצב, שאומרים, בוא נה, אין דבר כזה סמכות, והכל יסתדר, והכל יהפוך למשהו אחר. עכשיו, אתם בעצם מתארים את הקריסה, כאילו אתה אומר, תראה הבית בוער, תראה הזה נשרף, תראה שם הכל מתפרק, ואם זה יתפרק אז גם זה יתפרק, ואז הוא יתפרק, ואני יודע מה שאתה אומר, אני מסכים איתך, ואני אומר, איזה יופי, כי כבר מה שיבוא אחרי הפירוק, כבר בבנייה, והוא קיים פה, ובכלכלה, ובחברה, ובחינוך, ובזה, ובתזונה, זה הכל קיים כבר, זה הכל יישרף, ירטש לחתיכות, והחדש פשוט ימשיך בלי הישן, ימות. החדש ימשיך, תודה רבה. ישן מפני חדש תוציאו, כמאמר הפסוק. אז אני אתייחס לדברים שאתה אומר, כי למעשה זה בדיוק הרעיון של הכנס. זאת אומרת, אם עד עכשיו אנשים, נגיד, אנשים מכירים אותי בעיקר מגשם כבד, שם הרבה מאוד מאוד התעוררו להבין שיש מה לעשות, ושגם אם האלגוריתם שומע אותם בכל רגע ורגע, אנחנו יכולים לעשות לו חיים טיפה יותר קשים. חלק מכירים אותי מהרדיו, מ-106 FM, ומכל הכנרת, ומשטוחיזם, ומהוועידה הקודמת של הארץ השטוחה, וכו' וכו'. אבל חשוב לי לומר שהמטרה של הכנס הזאת היא לא להחזיר אתכם בשטוחה. זאת אומרת, אני שטוחיסט, אוקיי? אני שטוחיסט גאה, אנחנו חיים על ארץ שטוחה ויציבה, ואני תמיד אומר את זה, לעד ולעולמי עולמים, this is one of my flags. אבל מה שהבנתי אישית, ומה שאנחנו נקרא לזה קהילה הבנו, זה שאני לא יכול להניף דגל אחד, ואולי גם הגיע הזמן להפסיק להניף דגלים, ולהתחיל להציע פתרונות מעשיים. כי מישהו בא ואומר לי, אוקיי, סבבה, הבנתי ששואב מנהל מאפיה, הבנתי שהארץ שטוחה וכדור הארץ, לכל הפחות כדור הארץ זה פשוט שקר וחזב, מה אני עושה עם זה? הבנתי
שיש ממשלת צללים. איך, מה זה עוזר לי בחיים האישיים שלי? זה סתם מלחיץ אותי, זה רק פחדים. מה אני עושה עם זה? האם אתה מדבר על הקולקטיב האפל? למשל, כן, לצורך מה זה? לא שמעתי את זה חוץ ממך. מה זה הקולקטיב האפל? נשמע מעניין מאוד. אז שנייה, עוד שנייה נכנס לזה. למעשה, מה שאתה אומר לי עכשיו, ומה שגם אנחנו רוצים, זה להגיד, תקשיבו, אנחנו הולכים עכשיו להציג לכם תמונת מצב, כמו שאתה אומר, ציור, כן? ציור. שהציור הזה, ברור שהוא הציור שאני אישית כמארגן הכנס רוצה לצייר, כי אני מארגן את הכנס. וברור שזה הציור ששי דנון רוצה לצייר, כי שי ואני מארגנים את הכנס. אי אפשר לכעוס עליי שאני מארגן את הכנס, אני מצייר את הציור שאני רואה. This is much, this is what I see. אחי, בוא, תתקדם למטרה, מה אתה אומר בעצם? עכשיו, הציור הזה, מה שהוא מצייר, זה איזושהי תמונת מצב, שאתם לא חייבים להסכים עם כל הציורים שם, כדי להבין שהפתרונות שאנחנו באים לתת, הוא למעשה לייצר אקוסיסטם חדש. אני חייב לעשות משהו עכשיו, אחרי שאמרת את זה. לפני שאני שואל אותך מתי הכנס, כאילו איפה הוא, מתי הוא מתחיל, ואם יש אוכל, וכמה שעות, תכף ניכנס לזה, אבל לפני זה, ההתייחסות שלי למה שהרגע אמרת, לאיזשהו מין רעיון שניסית להעביר תמונה וכן הלאה, אני אומר, אתה יודע מה? למה שאני אבוא לכנס? עכשיו אני שואל את עצמי כצופה. אני עכשיו הלכתי לאתר של הכנס, שיופיע מתחת לרעיון הזה כמובן, קישור לדף הנחיתה עם כל האינפורמציה, מקצועי מאוד ופשוט להבנה. אז אני רואה על ההתחלה כל האמת בפנים, בקוף, סבבה, ואני רואה את שי דנון, אני רואה את ארי אבני, אני רואה את עמית, הרב דניאל אסור אני מכיר, דוקטור אבני מכיר, שי דנון מכיר, דניאל מישורי חבר טוב, דוקטור דניאל מישורי, מכנס אני מכיר, העורך דין, אמיר אהרן לא מכיר, דונה קובסקי שמעתי, גיא טל חבר מעולה. מאיפה אתה מכיר את מכנס? אני ראיתי אותה בהפגנות פעם, הייתה באה עם השוטה, עם אחד כאלה קבוצת עורכי דין שכאילו עוזרים. היא העורך הדין היחידה בארץ שהעיזה יחד עם בעלה להגיש תביעה נגד משרד הבריאות על הפרת זכויות אדם. כן. אתה קולט איזה... אני יודע, ראיתי רואה אותה לפני, עוד שהייתי הולך להפגנות באבימה וכאלה, הייתה באה לשם עם הצפימויות, ראית שהם כאלה אנשי מכובדים. איזה אומץ יש לתשעה הזאת ולבעלה, איזה אומץ, משרד אומץ. בסדר, אתה לא מפחיד אותי עם אומץ. לדעתי אין פה ממה לפחד בכלל, את כל הסיפורים האלה של היורידו אותך ושתול, הנה עוד דבר עשיתי שעוד לך, השתול. אני אתמול יושב במקום הזה ואיזה מישהי אמרה, שאמרו, הלכו והשחיתו את הזה, ואמרו שאולי זה שתולים, אני שם צעקתי, מה זה שתול? הרי בני 70 האלה, אני לא ברצינות, מה זה? אני פשוט שמעתי, אני לא יודע מה זה. בוא אני אענה לך, אני יש משפט שאני חושב שהוא משפט שאפשר לכתוב אותו על סטיקר, לכל מי שמדבר על סוכנים, אוקיי? אני, איך שאני מסתכל על זה, יש שלושה סוגים של סוכנים, אוקיי? יש סוכנים שלא מידיעתם, יש סוכנים בעל כורחם, ויש סוכנים של בורא עולם. ואני אסביר את זה נורא נורא פשוט להבנה. יש סוכנים שלא מידיעתם, זה כאלה שגם אם הם כביכול פועלים בשירות האופל, הם לא עושים את זה מידיעה, אלא הם חושבים באמת שהם עושים טוב. כמו ראשי עיר ודומיהם. כמו הרבה דברים. כמו, אפשר להכניס לרשימה הזאת גם אנשים כמו דמויות מוכרות מהקוקוריקו, מהצד האפל ממש, אבל גם כביכול חבר'ה משלנו, מה שנקרא אידיוט שימושי, אוקיי? אבל עדיין סוכנים כאלה... מה שימושי? לא הבנתי, מה? מה? גם משלנו? מי זה אנחנו? ומה זה שימושי, אחי? יש אנשים שאוהבים לקרוא לכביכול לסוכנים שלא מודעים לזה שהם פועלים בשירות האופל, אידיוט שימושי, כלומר, טיפש שלא יודע שהם משתמשים בו, מבין? שימושי להם, לא לנו. להם. אז אני רואה עתיד בקרוב שזה מתהפך, והם קולטים את זה, ואז הם אומרים, אתה יודע מה? פאק יו ממשלה, איפה אנחנו רואים את זה? האוטובוסים חינם בתל אביב ורבתי בכל החמישה ראשי העיר עשו את זה כבר. חכה, אני מגיע לשם, אחי, יש לי פאנץ'. אז אמרנו, יש סוכנים שלא מידיעתם, ולכן עליהם אין לכם מה לכעוס, כי הם לא יודעים. אתם יכולים להצביע על זה שהם משקרים, אבל אין לכם מה לכעוס עליהם, או לקלל אותם, כי הם לא יודעים. יש סוכנים שבעל כורחם, כלומר, כאלה שמה שנקרא תופסים אותם בביצים, וגם עליהם אתם לא יכולים לכעוס, כי לכו תדעו, האם, מה אתם תעשו כשאתכם יתפסו בביצים? תודק. אתם לא רוצים לשפוט אותם כלפי שמיה, כי אז מה עושים בשמיים? בשמיים אומרים, אתה חושב שאתה יכול להתמודד עם כזה, עם, עם כזה ועם כזה חוט מסביב לביצים? בוא נקשור לך חוט מסביב לביצים ונראה מה אתה תעשה. הנקודה הובהרה, והנקודה השלישית? הנקודה השלישית, ויש סוכנים של בורא עולם. כלומר, יש כאלה שהם נמצאים בתוך המערכת.
ויש להם הרבה מאוד כסף, ואתם לא יודעים שזה שהבורא שם אותם בתפקיד הזה, זה בדיוק כמו שאתה אומר, כדי שיום יבוא והם יסתובבו, ו-180 מעלות ייתנו סתירה, לא, סליחה, אתם יודעים בדיוק עם מה הם ייתנו סתירה, ישר לפרצוף של הנחסים וכל החבר'ה האלה. אתם לא יודעים אם מישהי חברת כנסת או חבר כנסת, או מישהו שעכשיו דיבר יפה בערוץ 14 או בערוץ 12, אתם לא יודעים מה בבורג שם מסתובב. ואתה יודע מה יקרה יום אחרי זה? הם ישבו, ברגע שהם יתהפכו זה ייראה ככה. יש אפשרות כזאת, שהם ישבו ויבינו שחייב עכשיו להתקיים מה שנקרא אירוע mass disobedience, שזה אי ציות מסיבי, שזה כמובן, והם כבר מדברים על זה, כי מה שאני הבנתי מאמא שלי שרואה חדשות, שאותם אנשים במנהלי המהפכה, כאילו מנהלי ההפגנות, שאני נוסע על אבן גבירול באוטובוס, ואני רואה כרזן, לא כרזן, זה היה כזה יקר שמשלמים, אתה יודע, דיגיטלי, עם מעוצב מדהים, אסור, חייבים להתעמת עם השלטון, חייבים משהו מטורף, ואתה אומר, מאיפה בא כל הכסף הזה? מה, זה עיריית תל אביב משלמת על זה? לא משנה, זה רמזים. ופתאום אותם מארגנים באים ומוציאים, אוקיי, מעכשיו לא משלמים מיסים לממשלות יותר, אבל האזרחים מכם, אתם כן משלמים ממשלה, אל משלמים, אבל לא לממשלה, לעירייה. אתה גר בתל אביב, אתה משלם עיריית תל אביב, כי ראש עיריית תל אביב עכשיו עלה דרגה. מי זה שהוא אמר לממשלה, פאק יו, אני עושה פה אוטובוסים חינם. היית באוטובוסים חינם של תל אביב? לא. אחי, אתה יכול בשבת ללכת, בשישי בערב להתמסתל, לשתות, לשחרר, שאסור לך ללכת. יש לך במובית, באפליקציה של האוטובוסים, אוטובוסים חינם, קו מפה, אתה בודק איפה אתה עומד, אתה הולך לשם, מחכה, פתאום מגיע אוטובוס שהוא מוזכר, אתה רואה שהעירייה מזכירה אוטובוסים של טיולים, של ילדים, כל מיני הסעות זה, הסעות אחמד, בירושלים יש כבר שנים כרטיס. אתה יושב באוטובוס לבד, מלא אנשים, הכל חינם. וזה עובד ככה כבר איזה שנים בתל אביב, רמת גן, גבעתיים, חולון, ועכשיו אמרו לי שגם קריית אונו הצטרפו לזה, ויש כמובן את, כן, ויש את כל, עדיין איזה 7 ערים, תחשוב שכבר הראשי הערים האלה ישבו, בוא נדמיין את זה, הם ישבו באיזשהו חדר, הם דיברו על זה, והם הלכו ועשו את זה. עכשיו למה אתה לא שומע על זה בטלוויזיה? נראה לך שבטלוויזיה יגידו, והחדשות היום, ראשי הערים של תל אביב, גבעתיים, רמת גן, קריית אונו, בת ים, חולון, יפו, ישבו ביחד, והעזו לקחת את כספי התקציב שאנחנו, הממשלה, נתנו להם מהכספים שלכם, הציבור, והם הלכו, ואת הכסף, וחלק מהקטן מהכסף הם מממנים, עשאות חינם בשבת? זה מה שקורה פה, אזרחים יקרים, וזה החדשות של מבט לערב זה. למה לא אומרים את זה במבט? וזה כבר לא היה, זה כבר כמה שנים קורה, ובהבנתי שבחיפה זה קורה, זה עוד יותר קדום, כי הערבים בחיפה אומרים, מה אנחנו אשמים, שיש לכם שבת שבתון וזה, אנחנו גם עם, אז יש את זה כבר undercover כזה, מה שנקרא בחשאיות בחיפה, לא בחשאיות, כי אם לא מדברים על זה בטלוויזיה, אף אחד בעם לא יודע, אפילו תושבי חיפה, הם לא ממש הלכו ויחוו את זה. איך זה מתחבר למה שאמרנו, שאז ההתהפכות תהיה שאותם ראשי עיר תל אביב ועכשיו, והראשי עיר אחרים ילבדו מהם, יבוא עם כמה איילי הייטק שכבר מחזיקים ודוחפים את המהפכה הזאת שקורית היום, והם יגידו לציבור את זה, ואז הציבור יאמין ויעשה את זה, והממשלה תיעלם, היא לא תוכל לעשות כלום. זה לא שמה, יבואו שוטרים לכל בית שבסוכני מס הכנסה, ולהיות אתה חייב לשלם מס הכנסה, הם לכם יחוק את זה, נגמר, כל הסיפור נגמר. בסופו של דבר, אם אני עכשיו רוצה להתייחס רגע ל... בוא נקרא לזה הכדור של הג'ננה, של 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 ושל ושל כל המילים שאני לא יכול להגיד, כי זה גם האלגוריתם גם את זה לא אוהב. אז בוא נקרא הכדור הזה של הג'ננה של התעוררתי, אוקיי? בוא נניח שעד עכשיו אנחנו דחפנו אותו מלמטה, מהשוליים, מהקונספירציה, מהבחוץ, אוקיי? ועכשיו הוא לאט לאט נכנס פנימה וגדל וגדל. אז אם נמשיך הלאה, כי הרי עיריות לא באמת שייכות לראש העיר. עיריות שייכות למשפחות חזקות שנמצאות באותו אזור. ככה זה עובד. מעניין. אז ברגע שאותן, כמו בסדרות טלוויזיה שיצאו לאחרונה, מי שמכיר, אני לא רוצה להצביע על סדרות ספציפיות, אבל תחפשו, תראו, אתם יודעים על מה אני מדבר. אז כשאלה התעוררו, אז ניצחנו. אתה מבין? איך אתה יודע שהם לא כבר ערים ויושבים בשולחנות דיונים עם ראשי העיר ועם ההייטקיסטים, וכבר סגרו עסקה שמה, או לא עסקה, הם כבר הבינו מה צריך לעשות. אמן, עליהם אני הרבה יותר סומך דרך אגב מהפוליטיקאים, כי הם לא דופקים חשבון לאף אחד, אותם לא בוחרים פעם ב4 שנים. אבל מה שיביא לשינוי זה לא הם, זה האי ציות,
זה האי-ציות המסיבי. ברגע שזה קורה, אז אנחנו נביא את זה. בדיוק, זה בעצם מחלחל, מה שעד עכשיו חלחל מלמטה כלפי מעלה, בעזרת השם עכשיו מחלחל מלמעלה, מלמעלה למטה, בכמה דרכים שונות. כי אני שמתי לב, שלמשל לפני, אני זוכר יומיים או שלושה, העליתי סרטון מאוד מאוד עצבני, על, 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 על סלבס שיש להם דם על הידיים, וסתמו בקורונה, או להפך, או קראו לבני נוער לתת כתף, ובזכותם אותם בני נוער נתנו כתף ומתו מתקף לב. אז נעשה פה איזשהו מין חזרה בתשובה מפחד גם, כי הרבה מהם מפחדים, אתה מבין? אתה ואני, אי אפשר, אפשר להגיד עלינו הרבה דברים, אבל גם אם מישהו יצליח להוכיח אי פעם שלא יודע מה, הוא לא יצליח, כי אין, אבל נניח שמישהו יצליח לפברק או לשקר איזשהו משהו שיראה שאנחנו לא יודע מה, עדיין לנו יש להראות, להוכיח שאנחנו דיברנו נגד, שאנחנו אמרנו אמת בזמן קריטי, אתה מבין? אותם אנשים סלבס שדיברו שקר וקראו לבני נוער לתת כתף מתחילים לפחד. ולא רק הם מתחילים לפחד, אלא גם פוליטיקאים ששתקו מתחילים לפחד. אתה מבין? כי להם אין לשלוף, תראו, אין להם אף פוסט שיכול להגן על החיים שלהם, וברגע שההורים לאותם בנים מסכנים שמתו להם ילדים, ברגע שלהם מסתובב הסוויץ', הם יתחילו לכעוס, ואת הזעם הזה אי אפשר יהיה לעצור. הזעם הזה ירדפו מפורסמים שאמרו להתחסן כמו שהיום, כמו שפעם רדפו את אולי. הדעת. אולי כן, אבל אולי גם האפקט של האי-ציות המסיבי יהיה כל כך מסיבי ויורגש בכל כך הרבה רבדים שאפילו מה שהרגע תיארת לא יקרה. תראה, אמרה אשתו של רבי מאיר אמרה לו אל תתפלל על הרשעים שימותו, תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. ודע לך שגם על הנושא הזה אנחנו עומדים לדבר בכנס, כי הרעיון של הכנס הוא להציע פתרונות. פתרונות מעשיים, ואני לא מדבר על לשלוח מכתב לעירייה. לא תן כאלה דוגמה לפתרון. אני מדבר על לקנות זהב וכסף, אוקיי? ולא בביטקוין לא? זה לקנות זהב וכסף במזומן, חמודים. אבל ביטקוין לא לקנות, בנוסף לזהב ולכסף. מי שרוצה, אנחנו נציע גם את האופציה של הקריפטו, כעוד כלי בארסנל, כחלק... אני לא אמרתי קריפטו, אמרתי ביטקוין. לא, לכן אני אומר קריפטו, כי ביטקוין, אני לא יודע אם אני יכול לסמוך על ביטקוין, אבל יש מטבעות קריפטו, שגם אני לא יודע שאני יכול לסמוך עליהם ב-100%, כמו שאמרתי וכמו שדיברתי אז על גשם כבד, אתה יכול לעשות חיים קשים לממסד כמה שאתה יכול. יש משחק מחשב, כולנו פה יוזרים בסימולציה, שנשלטת בכמה רמות, זו דעתי האישית שלי. אתה יכול להיות שחקן חכם, ואתה יכול להיות שחקן שמשחק עם, אתה יכול לשחק עם טיפה צ'יטים ועם הרבה צ'יטים. ככה אני לפחות מביט על זה. אי אפשר, אני לא חושב, שאתה יכול לברוח מהאיש לגמרי, אתה אבל כן יכול לעשות לו חיים מאוד קשים, ואתה כן יכול פיזית, טכנית, לצאת מהמטריקס ככל שניתן. מעולה. פתרונות האלה אנחנו נציע בכנס. מעולה, אז תגיד, בוא רגע נעבור על האנשים, אם ברשותך. דבר איתי על התותח העל שי דנון, מלך העולם, המוכשר, המדהים, הטוב לב, שמתמודד בצורה מאוד מאוד יפה עם כל מה שהוא צריך להתמודד איתו, והוא השראה ענקית לי במיוחד, בתור אני כבר פה 3.5 שנים, אבל הוא פה אני חושב פה איזה 12 שנה כמו שהבנתי, ווואלה, תן לי רגע הצדעה לשי דנון, ספר לי אתה מי זה שי דנון. קודם כל אני יחד איתך מצדיע לבן אדם הזה, במיוחד הבוקר, אתה יודע, לראות איך הוא מתמודד בכזאת קלות, זה מחליק ממנו כמו שמן, כל השטויות שאומרים עליו. מאמן. ואני, שאתה יודע, עד עכשיו הייתי כזה אומן שוליים, אני גם מוזיקאי, אני שטוחיסט, הייתי כאילו מהמוזרים בצד, ופתאום אני מביא את השטוחיזם למרכז הבמה, בסינמטק, עם תואר שני, אתה יודע, אז יש backlashes, אז קודם כל אני מצדיע לו על איך שהוא מתמודד בכזאת קלות עם כל האמירות האלה, ואומר לי, שמע, עזוב אותך אחי, תרכז בטוב, תעשה טוב, סור מרע, עשה טוב, עזוב את השטויות האלה. אז תודה רבה, וקודם כל, שי, דיבר על זה הרבה לפני שזה היה אין, אתה מבין? זאת אומרת, דיברת על ביטקוין, אתה יודע כן. איזה ביטקוין אני מוכר? את הביטקוין שאני השקעתי בו, אני השקעתי בארץ שטוחה, ואני השקעתי בפרפינג, אלה שני הביטקוינים שאני רוצה למכור, כי זה מה שאני השקעתי, שי דנון השקיע בעוד איזה 10 או 12 סוגים שונים, שנקרא לזה ביטקוינס רוחניים, שהוא עכשיו פודה. מגניב? עבוד לו. אני כל כך שמח לראות איך כל הקהל, עשרות אלפים, כי יש לו קהל של עשרות אלפים, כולם מתגייסים. הלוואי עליי. אחי, תוך שבוע, תקשיב, תוך שבוע,
כבר עקפנו את המאה ומשהו כרטיסים, וזה מדהים, מדהים. זה טוב, זה טוב. לכלוך, ובזכות אולי כל אלה שמתנפים, כי אולי אין פרסום רע, אני לא יודע, אבל ברוך השם כרטיסים נמכרים, עדיין יש, לא יודע, איזה 150, 180 כרטיס נשאר לנו למי שרוצה, ואנחנו נשארים גם על המחיר הנמוך, כדי שאנשים... מה המחיר הנמוך? המחיר הנמוך זה בעצם 99 ש"ח פלוס מע"מ, זה יוצא 116. כלום, זה חינם. תגיד, איפה הכנס יהיה? סינמטק, 28 בספטמבר, יהיה דוכנים שמוכרים כל מיני דברים. דרך אגב, עדיין לא נסגרה רשימת הדוכנים, אז מי שיש לו רעיון מגניב ורוצה באמת למכור, שוב, אנחנו נצטרך לחסות את העלות של הדוכנים מול האולם. Okay, הכל שקוף, הכל פתוח. מעולה. לא מסתיר שום דבר. אבל זה כן יעלה לכם כמה מאות שקלים, נזכור דוכן לכל היום. תפסיק להתנצל, זה מדהים מה שאתם עושים, סליחה שאני אומר לך מה לעשות. שוב, אין לי בעיה להתנצל, האגו שלי זה לא העניין פה. אני רוצה לתת טיפ לכל באי האירוע, אני בתור אחד שעשה אירוע אחד או שניים, שני אירועים בבית ציוני אמריקה, שזה לא כזה רחוק משם, יש חניון אחוזת החוף, גולדה. אחוזת החוף גולדה, אם אני לא טועה קוראים לזה, 25 שקל לכל היום. בואו באוטו, 7 דקות הליכה משם עד בית ציוני אמריקה, אז עד הסינמטק זה או אותו זמן, או פחות, או עוד 2 דקות יותר. 25 שקל, כן. מה, אז אמרנו איפה, אבל לא אמרנו מתי. מתי התרחש הכנס ההיסטורי הזה? 28 בספטמבר, זה יוצא יום חמישי, זה יוצא ערב ערב סוכות, כלומר, אני מבין שזה בתזמון לא הכי נוח, אבל time is the essence. מאיזה שעה עד איזה שעה זה? אנחנו נתחיל מינגלין כזה אזור 7:30-8, עד הכנס יימשך עד 6 אחרי הצהריים, יכול להיות שנצטרך למשוך טיפה יותר, אני לא יודע, הכל תלוי בהתנהלות של הכנס. וגם מה סגרתם מול הסינמטק? סגרנו מול הסינמטק עד, בוא נגיד, אנחנו יכולים למשוך עד 6. יופי, מעולה. אז תשמע, מה לגבי אוכל? האם צריך להביא סנדוויצ'ים? אז ככה, אז יהיה את המזנון של הסינמטק שמוכר שם את מה שהוא מוכר שם, אני לא חותם על הכשרות שלהם, אוקיי? אנחנו נביא מטעמנו איזשהו שולחן שיהיה בו ככה נשנושים ומזון, שזה יהיה כשר, כדי שגם דתיים יוכלו לאכול וגם שכולם יוכלו לאכול, ויהיה גם את הסינמטק, זאת אומרת גם המזנון של הסינמטק יפעל, ויהיה גם שולחן מטעמנו שיגיש מזון בבוקר פעם אחת ובצהריים. בינם? כן, כן, זה יהיה כלול בעלות הכרטיס. שוב, אני לא עכשיו מדבר על... אני יכול לתת לך עוד טיפ לצופים. מדבר על כריכים ופירות, על מה... עוד טיפ ענק בתור אחד שעשה שני אירועים שם. אני אומר לכם, באי האירוע המדהים הזה של שי דנון ושל אלון מיטב, זה נמצא על אבן גבירול, ריבונו של עולם. אתה יוצא לרחוב, יש לך מסעדות וקיוסקים וסטייקיות וארומה וגולדה. אתה יודע, אבל אני אומר, בכל זאת, אנשים שילמו 116 שקל כרטיס, אני רוצה... אז זה מדהים מה שאתם עושים. את הקצת כריכים ופירות, שיהיה קשר, שיוכלו, שיהיה טבעוני גם אפילו, שאי אפשר שלא ידרוך לאף אחד שם על הבעונות. יפה. אז עכשיו אני רוצה לדבר איתך על מי הולך להיות שם, כי יש פה... אז דיברנו על שי דנון. רגע, אז חכה, אני אשלח לך רשימה מעודכנת של ה... אני עכשיו אשלח לך בוואטסאפ את הפלייר, יש לי פה מוכן בשלוף, כי יש לנו דוברים שנאלצו, יש לנו שני דוברים שנאלצו, שהם לא יכולים להגיע מסיבות אישיות טכניות, אז זה כן חשוב לי שנדבר על אנשים שבאים ולא על כאלה שלא באים. אני עכשיו שלחתי לך ב... בטלבאם, וואטסאפ, אתה יכול להסתכל, נשלח לך בזה הרגע. כן, אוקיי, אז אמרנו שי דנון, עכשיו אני שואל מי זאת שרונה דרויאן. שרונה דרויאן, זאת חלק מקהילת אדם חי, היא אחת מהנציגות של מה שנקרא ממלכת ישראל, מי ששמע על שי קרמוסטה ושרונה, ויש שם כל מיני אנשים טובים, שאני לא... ברור שאני מכיר אותה, נראה לי שראיינתי אותה, היא תותחית על בכל מה שקשור לאיש הקש וזה, יאנו, היא הכי מתקדמת. אחי, גם הם אשכרה החליטו, אתה יודע, הם אמרו, אנחנו מפסיקים מה שנקרא לזית השכל, כן, או לבלבל את המוח בשפה. אתה יכול להגיד חופשי לזיין את השכל, כי זה לא נגד המדיניות של משרד הבריאות, והאלגוריתם לא שם זין על זה שאמרת את זה. אז אם ירושה לי במטותא ממך, אז יש חבר'ה שנשבר להם הזין,
והם החליטו להפסיק זן את השכל, ולצאת החוצה פיזית מהמטריקס, אז תסכימו, תגחכו, תצחקו, על הזין שלי, סבבה? כן. הם עשו את זה, בפועל. תגיד, מי זה דוקטור ארי אבלי? אני רוצה למחוא כפיים פה בשידור חי, לחבר'ה של ממלכת ישראל, בחיי, רק ביומיים האחרונים, אני למדתי מעט... אל ישראל, אל ישראל. זה מה שעובר עליכם, כל הכבוד. אתה אומר, סליחה? אז כן, המשכנו, דוקטור ארי אבני, גיבור, שיספר על הסיפור שלו, סיפור דוד מול גוליאת, על בן אדם אחד שהעיז לתת פטורים ממסכות, ושילם על זה בתעודת הרופא שלו. כולם מכירים, חשבתי שיגיד משהו חדש, אוקיי, שי דלון אמרנו, דוקטור טל קרויטרו. דוקטור טל קרויטרו. דוקטור טל קרויטרו היא אחת מן, אני אקרא לה, למדבב צדיקות נסתרות, שאתה לא שמעת עליהם, וכנראה גם לא תשמע עליהם, כי הם את מה שהם עושות, הם עושות בצנאה, היא ממש מצילה נפשות. דוקטור טל קרויטרו היא דוקטור לעבודה סוציאלית, שיש לה הרבה סטטיסטיקות ומספרים, מספרים מוכחים של מחקרים מדעיים על מאחורי הנושא שנקרא מגדר. אני אספר לך סיפור אישי שאני אישית מעורב בו עכשיו, אני דרך בת הזוג שלי שככה בעצם גררה אותי, שהיא אחת בעצם נקרא לזה מהחסידות של טל קרויטרו והחסידות האמיצה שלה. הסיפור על ילד חרדי, יש מצב שאני הולך לבכות עכשיו אחי, אז אני אומר סליחה מראש, סיפור על ילד חרדי שיצא בשאלה, הומו שיצא מהבית ככה, אתה יודע, כמו כל יוצא בשאלה, אני אישי דטלש, אני סטרייט, אבל אני דטלש, אז אני שותף לקונפליקט הזה, למרות שההורים שלי זה היה הרבה יותר בקלות, והם לא חרדים, הם קיבלו אותי, אז אצלו זה לא המצב, הוא סבל מפדופיליה בתוך המשפחה, יצא בשאלה, ונפל לציפורניים של לא עלינו כל מיני שקרנים כאלה מאיזושהי מרפאת מגדר מאוד ספציפית, שסלילו אותו תוך חצי שנה, אמרו לו למה לך להיות הומו? בוא תהיה אישה, בוא תחתוך את הזין, תהיה אישה, יהיה לך יותר טוב בחיים. והמסכן הזה עשה את זה, אני מצטער, אני, הסיפור הזה עדיין בחיי, אתה לא יודע לכמה מפורסמים בכיתי בוואטסאפ אחי, אתה לא מבין אחי. הבן אדם הזה חתכו לו את הזין אחי, והוא לא יוכל יותר להביא ילדים לעולם, והוא אחרי כמה שנים ואחרי השפוזים בבתי חולים אחי, הוא הושפז בבית חולים במצב קשה מאוד. איי, קשה לשמוע את זה. הוא הושפז בבית חולים, וכל הקהילה, לא כל הקהילה, זה לא נכון, כי חלק יצאו חמודים, אבל הרבה מהם, אלה שליוו אותו ודחפו אותו לשם, זרקו אותו מכל המדרגות, והמשפחה שלו התכחשה אליו, והוא חזר לבד, אתה יודע, באוטובוס, לדירה המאופשת שלו בתל אביב, כדי להבין שהוא עשה את טעות חייו, ושיותר לא יחזור לו אחי, מה שהורידו לו. והיום אנחנו, הרבה לפני הכנס הזה, אנחנו מנסים לגייס עבורו כספים, ועד לרמה של כאילו אוכל ומזון. כן. אחי, זה סיפור קשה מאוד, אני ממש... ויותר מזה, תקשיב, הבחור הזה הוא כל כך אמיץ, הוא כרגע מזדהה בתור אישה, עד שהוא יצליח לעבור את הניתוחים שגם עבורם, אנחנו כבר מגייסים לו כסף, ודוקטור טל קרויטרו האמיצה הזאת דואגת לכל מחסורו. דוקטור למה? יפיים, אחי. למה היא דוקטור? היא דוקטור לעבודה סוציאלית. היא מטפלת. הבנתי. היא מטפלת בכאלה מסכנים שרוצים אוקיי, להתאבד. אוקיי, בוא, יש פה עוד אנשים, אז בואו נעבור אחרי הסיפור המצמרר הזה, וכל מרחביים. שידעו, כל מי שמלכלך עליי, שידעו שאני אוסף כספים לסיפור הזה, שאני אוסף כספים לאנשים האלה שהם כאלה מסכנים, ולכן זה כל כך נוגע בי, תבין, לכן זה משגע. אחרי, למה אתה מדבר אליהם? תפסיק לדבר אליהם, בבקשה. אחרי זה משגע אותי, תפסיק לדבר לאנשים. באנשים האלה אתם פוגעים, יחרות. אבל אתה עכשיו נופל בפעם. אחי, אני פשוט מייעץ לך, לא שביקשת אותי יצא, אבל להפסיק לדבר, גם לא בראש שלך, עם האנשים המעטים שאומרים שאתה נמוך ומכוער ומטומטם. תפסיק לדבר איתם, הרגע נתת להם כוח. מה שהרגע עשית, הם יושבים בבית ככה. סגור שרציתי, איך הוא ראה, איזה מזל שהוא לא ראה, אני אעשה לו עוד את זה, ואתה תיפול בי עוד פעם. שידעו שהם כמו רובין הוד, רק הפוך אחי, הם גונבים מהעניים ונותנים לעשירים, כי כשהם יוצרים בינינו פילוג, הם משחקים לידיים של אלה שרוצים שיהיה בינינו פילוג. ונעבור
נעבור לחברי הטוב, הפרופסור היחף, דוקטור דניאל מישורי. איזה איש יקר, אז הוא חבר טוב מאוד גם שלי, ככה גם שכן, לאזור נקרא לזה, לאזורית. רוכב האופניים היחף. הוא בעצם למעשה אחד מאלה שבאו ואמרו לי, תקשיב, הבונטון מדעי מוגדר בסופו של דבר על ידי ועדות שיושבים בהם אנשים עם תארים כאלו וכאלו. וכשמישהו עכשיו מציג מאמר מדעי, או מניח תזה מדעית, או בא לדחוף איזשהו רעיון חדש, הוא עובר דרכם, אוקיי? הוא עובר דרך האנשים האלה, ואם הם מאשרים אותו, זה עובר. ואם הם לא מאשרים אותו, אז זה לא מדעי. זאת אומרת, הרבה לפני שאתה נכנס לשאלות טכניות, על כל מיני תיאוריות שאנחנו מאמינים בהם, או יודעים אותם, או הוכחנו אותם, או לא הוכחנו, זה פחות משנה. הקונספט של איך מדע היום נקבע, הוא לא יותר ממסחרה, והוא עשה את זה לא רק בנושא של חיסונים, ולא רק שהוא פרסם מאמרים בנושא הזה, הוא פרסם ספרים, שבעצם הוא הנושא שהוא הולך לדבר עליו בקצרה, זה על אתיקה וחיסונים. הוא בן אדם מאוד אתי, שפגש במדע דברים מאוד לא אתיים, והוא הולך לדבר על זה. מעולה, הרב דניאל אסור. הרב דניאל אסור הוא גם גיבור גדול שמדבר, נקרא לזה עם כיפה, שגם זה עניין חשוב. אני אמנם לא דתי, ואני בא מבית דתי, ואני אישית מאוד מאוד אוהב את המסורת, מסורת ישראל, והחשוב לי שיהיה גם ייצוג של רב, שהוא איש שומר שבת שיש לו כיפה, שגם לזה יהיה ייצוג, כדי שאנחנו רוצים לאחד, אתה מבין? כן. אנחנו לאחד את כל החלקים בעם. וחלק מהחלקים בעם הזה, חלק גדול מאוד ממנו, וחלק גדול מהמתנגדי חיסונים, הם אנשים שומרי שבת, כמו המשפחה שלי, כמו המקום שממנו הגעתי, כמו הרב דניאל אסור, כמו רבנים גדולים וטובים, שניסינו לפנות להרבה מהם, חלק אולי יסכימו להתראיין בתצלום, חלק לא יסכימו, אני לא שופט, חלילה. בואו ניכנס, לעזוב את הפרטים האלה, תודה, מתן קורן, MSC, שזה מה זה תואר שני במשהו לא ידוע, במה התואר שני של מתן? ביולוגיה. אוקיי, מה אם נעבור לאדם אטיאס, גם כי אני מחשיב אותו כחבר, אדם מדהים, חדור מוטיבציה ורצון לעזור ולהביע את הדעות ולהציל ולא יודע מה ולהסביר, ווואלה, יש לו את הדרך שלו, אני מכבד אותו מאוד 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 מאוד, אדם אטיאס התותח, אבל לא תהיה אנחנו, יש לנו רעיון בשבועות הקרובים, אם אני זוכר נכון, אם לא, אז אדם, יאללה, בוא נעשה רעיון, והעורך דין יוסי ביטון, המלך התותח, שאני יודע יותר שהוא תותח ומלך, אבל פחות יכול להסביר למה, ראיתי אותו בכל מיני פגישות שהיו של כל מיני, בשלוש שנים האחרונות, יותר בשנתיים שלוש האחרונות, כי אני כבר לא מתערב בדברים האלה בשנה שנתיים האחרונות, הוא היה בכל הפגישות החשובות של המובילי דעה, ויש לו איזה, הוא פעם סיפר לי באיזה הפגנה, שיש לו איזה דייטאבייס מעניין, קיצור, הוא בן אדם, הוא תותח, לא יודע בדיוק למה, אבל הוא תותח. גם הוא יציע את הפתרון שלו לסוגיה עליה הוא ידבר. מתן קורן, דרך אגב, שעברנו עליו ככה בחפיף, אז מתן קורן הוא איש יקר מאוד, הוא גם מטפל בעצמו, הוא מנהל בית ספר למטפלים בשיטת עוצמת הרכות, עם אז הוא טיפוס מאוד מאוד מעניין, אז חוץ מזה שהוא תואר שני ביולוגיה, הוא ממש מטפל בעצמו, הוא עושה את זה בפועל, הוא מלמד מטפלים, הוא מכשיר מטפלים, והוא ידבר על ארץ שטוחה. בעצם הוא ידבר על פלאט ארף, אז אנחנו החלטנו, הרי מה קרה בסופו של דבר, אני הרגשתי שאני רוצה לארגן כנס שעניינו הוא פייק סיינס באופן כללי, וכנס שיעורר את כולם, מכל הנושאים השונים, גם ארץ שטוחה, אבל לא רק. אז הבאתי את מתן, שהוא מבחינתי המאסטר ספלינטר, הוא אישית, יש הרבה אנשים טובים, יש את מתן גורודיש ומרקוס פרנקו, והרבה אנשים טובים שעושים עבודה מדהימה, ובעזרת השם יישר כוח ושימשיכו ושיצליחו, אני גם מאחל לוועידה של הארץ השטוחה הקרובה, הוועידה השנייה במספר, שבעזרת השם יצליחו לפוצץ את האולם ושיכפילו את המספר שלהם, הרבה בהצלחה, ופה בעזרת השם באמת באמת אני מחזיק לכם אצבעות, אבל היה חשוב לי שמי שמבחינתי אישית הוא נקרא לזה הבכיר ביותר מבחינת התארים והידע שאני אישית קיבלתי ממנו, היה חשוב לי להביא את מתן קורן שיבוא ידבר
וייתן את ה, את ה, את ה, אתה יודע, את ה, זו, 15 דקות בשביל כזה נושא, זה כלום. 15 דקות, 20 דקות בשביל כל נושא, זה כמעט כלום. שלח לי את הטלפון שלו, אני אבקש אותו להתראיין בלא צנזורה. כן, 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 בשמחה רבה, אני קשה. לגבי, אמרת שגם מעניין אותי מתן קורן, אמרת שהוא מכשיר מטפלים, ואני בשנה האחרונה, בת זוגתי שתחיה, אומרת לי, אתה קולט שאתה מטפל של המטפלים, ועוד פעם, אחרי כמה חודשים, תראה, הנה עוד פעם אתה מטפל של המטפלים. תראה מה זה אחי, אני בכיתי לך פה בשידור, אתה עושה פה תרפיה בתרפיה, תקרא לזה, תקרא, אחי, אתה שידור תרפ. כן, אז מה שהחלטתי לעשות, אבל אני רוצה רק להסביר שבמקום הזה, אתה לא ממש לקוח פוטנציאלי, או בוא נגיד, אתה לא, אין לך את הפרופיל המלא של האדם הטיפוסי, שכדאי לו ליצור איתי קשר, כדי לעבור את ההדרכה שלי של המטפל של המטפלים. מה זה אומר? אם אתה מטפל באיזשהו משהו, ואתה לא עדיין יצאת מהארון, כמו שבת זוגתי אומרת, ואתה יודע, אנשים מפחדים מה יגידו, והם לא יודעים גם לעשות דברים כמו שיווק, ואתר, ופה ושם, ואיך לכתוב ביום, דברים בסיסיים של ניהול עסק, וגם הם לא בטוחים לגבי, אם הם למדו מספיק, אולי אני אלמד עוד קורס הזה, ואז אני אצא לאור, למרות שאני כבר עושה את זה לחברים שלי, והם מבסוטים, והם אומרים שאני אחלה מטפל, אני בדיוק יישב עם המטפל, ידבר איתו על זה, לפני יכול שלא יהיה רעיון, בפגישה אני בכלל מדבר איתו כמו קואוצ'ר, אבל יש תמיד ברקע את העובדה שברגע שהוא מוכן לרעיון ולא צנזורה, אז יאללה, זה חלק מהחבילה של הליווי שאני נותן לו. מהמעט שאני מכיר על עוצמת הרכות, אז אני אגיד לך שכל מי שנולד לאימא, וכל מי שיש לו דפיקות לב, יהיה לו מאוד קל להתחבר לדבר הזה. העיקרון של זה הוא זה, הוא דפיקות לב ואימא. אם היה לכם אימא ונולדתם, וכולכם היה אימא, למה כולכם נולדתם, אז יתאים לכם עוצמת הרכות לדעתי. אני מכיר אנשים שזה שינה להם את החיים, זוגות, כאילו אני מכיר זוג אחד באשקלון, הלכו לזה, כל החיים שלהם השתנו, אחרי איזה 30 שנה ביחד, התאהבו אחד בשני מחדש, ופשוט כאילו זה הכל התחיל מההתחלה, אחרי שהם היו אצלו. בקיצור, אפרת פניגזון. אפרת פניגזון. מי היא? היא למעשה מרצה בעלת שם בינלאומי, כי זה מה שהיא עושה בחיים, היא בין השאר גם מרצה, היא מתעסקת בקריפטו ובכלכלה, והיא תדבר על כלכלה ועל מטבעות מבוזרים, ועל באמת על, על כל האופציות השונות שלנו, כולל אני מאמין לקנות זהב וכסף. עכשיו שוב, חשוב לי להדגיש, מי שירצה לקנות במזומן, בכנס, זהב וכסף, יוכל לעשות את זה. אוקיי חבר'ה? כן. מי שירצה לקנות כרטיס במזומן, יכול. אפשר. יש נקודות מחירה, דברו איתי בטלגרם, בכיף. כן. דרך אגב, יש לי טיפ לכם המארגנים, גם מניסיון, בפירוש תודיעו לאנשים שהאירוע לא יצולם. להודיע לאנשים שהאירוע לא יצולם, אבל כן. אז מי שירצה כן להגיע בסוף ו, ולא יוכל להגיע פיזית, כי הוא נכה, כי הוא לא יכול להגיע, אז מה מסכן? אני לא אשדר לו? נא, צודק. רק בדקתי משהו והבנתי את הטעות שלי, כי אתה צודק, כי אני חושב שמספיק אנשים ישלמו ויבואו ש, שכבר יגמרו הכרטיסים, וזה יהיה מצווה גדולה דווקא כן, כן לצלם, אני חוזר בי, וזה מצווה גדולה, סליחה על הטעות. לא, זה לא טעות, זה הגיוני גם ככל, אני אגיד לך, ככל שיתקדם הכנס, ככה זה יהיה יותר רלוונטי, כרגע אני לא מתעסק בכלל בשידור החי, כרגע אני צריך לתקור כרטיסים, אתה מבין מה אני אומר? פעם ניסיתי להישמע חכם, זה קורה לי, תשמע, אמיר אהרון, מי הוא האדם הזה? אמיר אהרון, מי שמכיר את הנושא של הנדסת אקלים, מכיר את השם שלו, הוא התראיין לדני רופ, התראיין לכל מיני, אופה. הוא עוד הרבה הרבה לפני שכולם אמרו, תראו, העננים מרססים אותנו, מרססים אותנו, שזה ברוך השם שכולם מדברים על זה, דברו על זה סוף סוף, ורססים אתכם כמו ג'וקים, שימו לב, אז הוא דיבר על זה הרבה לפני, ולא רק דיבר על זה, אלא ערך בעצמו מחקרים, באמצעות תצלומים, ובאמצעות אני מעריך גם ממש ציוד מקצועי, תצטרכו לשאול אותו, תצטרכו לקרוא על הפיד שלו, הדברים שהוא כתב, ממש דברים מדעיים ומוכחים, טוב. על הריסוסים, והוא ידבר על המנסת הכלים. ומי זאת עורך דין דנה קובלסקי? עורך דין דנה קובלסקי היא פעילה חברתית בעצמה ועורכת דין, שתדבר גם על אחד הפנים, נקרא לזה החוקתיים, של היציאה מהמטריקס, מהזווית שלה, תסביר כיצד היא מציעה לנו לפעול ותציע פתרונות בתחום. כל אחד למעשה, אתה יודע, יש שם שתי עורכו דין, יש שם כמה דוקטורים, כמה פעילים חברתיים, כל מיני אנשים, אני מוזיקאי, שי גם בעצמו מוזיקאי, יש שם כל מיני אנשים, אומנים, מכל מיני סוג, באמת מכל הצבעים והמינים. Yeah. כל אחד יציע פתרון מעשי, למה עושים עכשיו. תהיה גם הרצאה שלי, אישית, חוץ מההנחיה,
שאני אדבר בסופו של דבר על חמשת הממים של ז'בוטינסקי, מי שמכיר. אולי גם יש שבעה ממים. טוב, אתה תשאיר לקהל קצת סקרנות לגבי מה הולך להיות עם הממים. עכשיו, תגיד לי, יש לך מושג במה התואר שני של עמית שדה? גם ביולוגיה. אהה. יותר מביולוגיה, הוא חקר וירולוגיה, והוא הגיש למשרד הבריאות מכתב שהוא פרסם במאמר שלו, שבמכתב הזה הוא ביקש מהם להוכיח לו שהם בודדו את וירוס הקורונה בתנאי מעבדה וכולי. השקרונה, לא... כן, והוא פרסם על זה מאמר. כן. הוא פרסם על זה מאמר, ותוכלו לקרוא את זה, אתם יכולים לחפש את הפייסבוק שלו, לקרוא דברים שהוא כתב, לקרוא את המאמר. מה לגבי סטיבן אהרונוב? מה הוא מביא לכם? סטיבן אהרונוב הוא בעצמו מנהל את קבוצת הפייסבוק, מי שמכיר, טרטריה ופיברוק ההיסטוריה, והוא ידבר על השאלה, האם ציר הזמן שלנו הוא באמת אמין, או שאולי גם בו אפשר לפקפק. איזה כנס מדהים, קודם כל מזל שהוא כן יצולם, כי אני ממש ממש מתבאס שאני אהיה באמסטרדם בעבודה בזמן הזה, כי יש לי גם עוד עבודה מעבר ללא צנזורה, אחרת לא הייתי יכול לעשות את זה ללא צנזורה, אז אוקיי, אז סטיבן בני גואטה, אני הייתי בחול במלא מסיבות טרנס, ובני גואטה זה די-ג'יי ידוע, לא ישראלי, זה גואטה. אז הוא יכול לתת לנו מוזיקה אלקטרונית סתם, לא? האמת היא שהלוואי שהיינו צריכים גם להביא איזה די-ג'יי כזה רציני שייתן לנו קצת, אני אישית מאוד אוהב מוזיקה אלקטרונית, חזרתי מפסטיבל טרנס בונגריה לפני ממש לא מזמן. וואו. פעם בשנה. גדול. פעם בשנה. חוסכים את הממש, חוסכים לטיסה, טסים שבוע שבועיים וחוזרים רעננים. מדהים, אני הייתי בסיני שבוע, חזרתי לפני יומיים. בשבת חייבים, חברתי. חייבים, אם לא נצא מהשיגעון פה, לא נתגעגע אליו. איזה כיף בסיני, ותקשיב, מי שעובר לסיני זה כמו טריפ. זה כאילו, אני לא אקח בחיים טריפ סייקדלי, שכח מזה, לא רוצה, אני יכול בלי זה, טוב, תביא, אני אנסה. נגיד, אוכל פטריות או LSD, חווה חוויה שהוא בחיים לא דמיין שהיא בכלל יכולה להיחוות, חוזר חזרה, כאילו יורד לו, ואז הוא כזה, בונה, מה זה הדבר המדהים הזה? ואולי בעתיד הוא ייקח עוד פעם. אותו דבר סיני, אתה נכנס לסיני, אתה אומר, מה? מה, ממה פחדתי? בא ערבי, בדואי שמדבר עברית, כן? העברית יותר טובה אפילו מהערבים בארץ, לוקח אותך במונית שעולה 30 שקל, איזה שעה נסיעה לקמפ, שזה כאילו יש מלא חופים כאלה, מגניבים עם זולות וחושות עם מזגן, עם מקלחת, עם שירותים ב-100 שקל. אני ישבתי 4 ימים עם בת זוגתי הראשונים, שילמנו 800 שקל על 4 ימי לינה עם מזגן שירותים, על החוף המדהים, עם חול, עם ריף, שאתה צולל עם שנורקלים, וטבע מטורף, אתה רואה הכל מדבר ומאחוריך הרים, ואתה רואה מולך מרחוק את סעודיה, אתה קולט, והים האדום הוא מדהים, הים הזה שבקיצור מדהים, והאוכל, בוקר, צהריים, ערב, עם סחלבים מדהימים באמצע, וקפה ערבי אסלי בפינג'אן, וכל מיני, אתה יודע, שייקים, וארוחות, אתה יודע, דג דניס, וסלט, אתה יודע, מירקות שגדלים שם, הכל מקומי, אתה יודע כמה עלה לשני אנשים, 4 ימים, אוכל, 600 שקל. לילה בהוסטל. מה? מחיר של לילה בהוסטל סביר בתל אביב. יפה, עכשיו במה שילמנו? בשקלים? הם לא שמעתי את המילה דולר מוזכרת פעם אחת, תביא שקלים, רוצים שקלים, יש לך את הקורס שזה, אתה יודע, השער זה 8 לירות מצריות לשקל אחד, ווואלה, אתה משלם בשקלים לכולם, והם מדברים עברית. יוציאו את המזומן מהחוק, אנחנו כולנו נוסעים לסיני. והם מדברים עברית, אחי, הם מדברים עברית, עברית, זה לא שילדים בדואים קטנים באים למכור לך צמידים, מדברים עברית. יאללה, עשו לסיני בהמוניכם, יש לי גם מקום, מישהו רוצה שישאל אותי, אני נותן לכם מקום, אבו חסן, זה פשוט סיני הישנה, אבל קרוב, כאילו יותר קרוב לגבול מנואבה. אז אתה אומר, מה אתה אומר, זה קרוב, מה? אבל זה כאילו זה בקצה העולם, בגלל איך שזה בנוי, שזה כאילו האחרון מכל החופים. צרו איתי קשר, אבו חסן, אני אתן לכם את הטלפון שלו וסעו ישירות אליו. אוקיי, אז מה עכשיו אמרנו? יש לנו את בני גואטה, ומה עם האחרונה? עורך דין רות מכנס, שראיתי אותה בהפגנות, והיא נראית... אז עליה דיברנו בהתחלה, היא הגישה יחד עם בעלה תלונה, למעשה נגד משרד הבריאות, עבור הפרת זכויות אדם. היא טבעה אותה למעשה, הגישה תביעה נגד משרד הבריאות על הפרת זכויות אדם,
והיא אישה שכל מה שהיא מנסה לעשות כבר מעל השנתיים, זה באמת להבין איך חוקית אפשר לפעול, ומה כן אפשר לעשות. שוב, יש שיגידו שלפעול באמצעות החוק זה מיותר, אני חושב שדווקא בגלל מה שאמרנו, על זה שאנחנו דחפנו את הגלגל מלמטה, ועכשיו הוא חוזר מלמעלה, להפך, עכשיו זה הזמן להבין איך אפשר לעשות להם חיים קשים באמצעות החוק, כדי להשתמש גם בזה, כדי להתכונן למה שעומד להגיע, כן. ומגיע. תגיד, מי זה יוחאי ספונדר? יוחאי ספונדר, מצחיק שאתה שואל, אני שמח שאתה שואל, כי זה אומר שהוא לא לגמרי מיינסטרים, אז יוחאי ספונדר הוא אחד מהחמישייה הפותחת של הסטנדאפיסטים בישראל, שבתקופת הקורונה העלה קטעים, מי שזוכר, בין שאר הקטעים שהוא העלה, הוא העלה גם קטעים על דילול אוכלוסין, הוא הסתלבט על זה, הוא הרשה לעצמו גם להסתלבט על חיסונים תוך כדי, הוא בעצמו לא ראיתי איזשהו פרסום שבו הוא קרא חלילה לתת כתף, וקרא לאנשים להתחסן, הוא איש משלנו, הוא אישית, אני אישית דיברתי איתו תוך כדי הקורונה, וביקשתי ממנו, ככה ממש דיברתי איתו על העניינים האלה, ובאמת אישית התרשמתי שהוא לא רק שהוא בן אדם ער, אלא פתאום התחלתי לשים לב שאתה יודע, בניגוד לסטנדאפיסטים אחרים, הוא צוחק על הנושאים שאני הייתי שמח שמישהו יצחק עליהם, כמו דילול אוכלוסין, וכמו הדבר המגוחך הזה שכאילו, ייתנו לכם עכשיו לדחוף חצי לתחת, אתם תדחפו חצי לתחת. אז כאילו, וואלה, סטנדאפיסט כזה. מגניב. צלם, צלם אותו, אני רוצה לראות איזה שאני חוזר מאמסטרדם. אז תקשיב, אז לא רק שבתקופת הקורונה, הוא, אתה יודע, זה לא שהוא עכשיו יצא נגד ארגון הבריאות העולמי, או הוא לא קונספירטור, בוא, בכל זאת הוא מיינסטרים, אבל יחסית למיינסטרים הוא דיבר מאוד מאוד יפה, והוא בן אדם שממלא אולמות, אחי, מפוצץ אולמות. יפה, כל הכבוד שהוא נתן במשפנקה. והפאנץ' הוא בא בהתנדבות, הוא לא לוקח פה שקל, אחי. שקל. כן, לא, לא מרשים אותי לא לוקח שקל, כי אני כולי בניתי את כל אימפריית ללא צנזורה בלא לקחת שקל, אז כאילו זה לא מרשים אותי בכלל. נכון, אבל ללא צנזורה בינתיים עדיין לא מסכנת את הקריירה האחרת שלך, תסכים איתי, נכון? נכון, להפך. ופה, כשמישהו מיינסטרים כמוהו מופיע בכנס כמו שלנו, שאנחנו מתנגדי חיסונים מוצרים שטוחיסטים קונספירטורים, הוא אמנם, אתה יודע, הוא לא צריך אותנו בשביל להשיג קהל, הוא מסכן כאן יותר ממה שהוא מרוויח. טוב. תשמע, בוא רגע נתקדם, אז עברנו על כל הרשימה של האנשים שיבואו, רק נסיים את הפלייר הזה, אז גם הוא יהיה, וכרטיסים מוזלים במחירה מוקדמת. רגע, לא הזכרת את ליאור נאור ושי יום טוב, אנשים טובים וחמודים. בדיוק, ליאור נאור ושי יום טוב. אם כבר הזכרנו את יוחאי ספונדר, אז בוא נגיד, בניגוד ליוחאי, שהוא מיינסטרים שדיבר יפה, ואנחנו אוהבים אותו ורוצים שהוא יבוא, כי הוא מצחיק אותנו ואיש טוב, ליאור נאור ושי יום טוב נלחמו בפועל. הם הוציאו סטנדאפ נגד השקל, אוקיי? אז במובן הזה, אנחנו כבר מצדיעים להם, וכבר מצדיעים למה שהם עשו ועודם עושים, וסיכנו את הקריירה שלהם, וממש סיכנו עוד הרבה מעבר לזה, וליאור נאור גם סיכן את הכיס שלו, והפסיד כספים בגלל שהוא אמר את האמת, וראוי לציין את זה כאן, אז ליאור נאור בשעה יום טוב שהם אנשים אמיצים מאוד, ועשו טוב לעולם הזה, ופרסמו הרבה הומור והרבה דברים טובים. כן. נגד השקרים, יבואו ויחממו את ספונדר עם קטעים מצחיקים משלהם. גדול. אחי, זה הולך להיות אירוע מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. עד כדי כך שאני רואה למטה כתוב, כאילו יש סינמטק, חיים משהו, ומעלים את התדר. לא אכפת לי שתוסיף גם את הלוגו של ללא צנזורה, שכאילו גם ללא צנזורה נותנת יד ואנרגיה לדבר הזה. עכשיו, והמנחה של האירוע הוא... שלום! עבדנו הנאמן, אלון מיטב המרגש והמדהים ממיטב אנשי ישראל, וזה מוביל אותנו לשאלות הבאות, שבוא נדבר על אילו אמיתות לא מציגים בתקשורת. אילו אמיתות לא מציגים בתקשורת, אז אם נעבור על מה שאנחנו מציגים כאן בכנס, אז א', לא אומרים לכם בתקשורת שחוקית, אתם יכולים להתנתק מהמערכת, אם אתם רוצים. לא כולם רוצים. אני למשל, אם אני אתנתק מהמערכת, אני מסכן את הקצבה שלי. אז אני פה צריך לחשוב. חלק אומרים, על הזיבי שלי, אני מתנתק מהמערכת, לא צריך, יש לי פרנוסה, השתבח שמו. Do it. אז זה דבר אחד. ושם אתם הולכים בכנס ללמוד על איך באמת אפשר לעשות את זה. כן? ומי אנשי המקצוע, שאתם מה שכרה יכולים לבוא ולהגיד להם, בואו תעזור לי למשל לעשות את זה, אם אני לא יודע. דבר שני, לא אומרים לכם איך להתכונן למלחמת אזרחים.
בפועל, מה עושים? מה עושים אם מחר המדינה משתגעת, ואנשים הולכים עם אוזי ברחובות, ויש טירוף, טירוף הזיה, מלחמה בפועל, לא כזאת שראיתם עד עכשיו בגבולות של המדינה, כמו משחקי מונדיאל פעם בארבע שנים, משהו שיש ליד הבית שלכם, מה אתם עושים? זה לא אומר לכם בתקשורת, איך להתכונן למצבי חירום, מה שאתם רגילים, זה לסמוך על פיקוד העורף, ועל המדינה, מה עושים אם אין פיקוד העורף? אין חשמל, אין אינטרנט, אין ללא צנזורה, נפל, נגמר, מה עושים? זה דבר שני שיהיה בכנס. דבר שלישי, זה על עוד אמיתות, כמו שאתה אומר בפועל, לצורך העניין, שיש מצב שאנחנו צריכים לפקפק לא רק בצורה של המציאות, ולא רק בפוליטיקה עצמה, שזה כבר מזמן אנחנו מפקפקים, אלא אפילו בציר הזמן שלנו, ויש כמה דברים נוספים שאפשר לפקפק בהם, שעשויים לא רק לפתוח לנו את הראש, אלא להוציא אותנו החוצה פיזית מהמטריקס הזה, כמה שאפשר, כן. חזרה לזרועות הבורא. יפה. שמורת אותנו, ללא הבדל דת, גזע ומין. ברור, תגיד, שמענו כולנו על פייק ניוז, וגם, אני חושב שגם שמעתי על פייק סיינס, כאילו מדע פייק, מה אתה יכול לספר על המדע, הפייק סיינס? מבחינתי פייק סיינס, אם אני אתן פה רשימה, היא רשימה לא קצרה, אבל פייק סיינס זה אבולוציה, פייק סיינס זה אטום, פייק סיינס זה כדור הארץ, פייק סיינס זה חיסונים של קורונה, של פייזר, בוא נשים, אתה יודע, אפשר גם להגיד חיסוני הפטיטיס בי, ועוד כל מיני דברים כאלה שעשו דברים נוראים ואיומים, אבל בוא נתייחס רגע עכשיו לחיסוני קורונה, אוקיי? אז פייק סיינס זה כל בעצם מה שמלמדים אותנו בבית ספר, העולם הוא עגול. רגע, מה שאתה אומר זה נגד המדיניות של משרד הבריאות של ישראל? בוודאי, מה השאלה? אסור לפי האלגוריתם של יוטיוב, היום אתה מסכן את הרעיון החשוב הזה. אז למה שאלת את זה? אתה מבל. סליחה. אני לא הייתי אומר, גם אתה לא היית אומר. אבל בוא נראה מה יקרה. ואני אומר, אני לוקח את הסיכון, כי מקסימום יורידו אותי לשבעה ימים, ואז אני אהיה ילד טוב שלושה חודשים, כדי שזה ירד לי, ואז אני כאילו... אם זה ירד בפייסבוק, זה יצוף בטלגרם, זה ברור לך, נכון? הבנתי, הקיצור, לא, אני לא רוצה... יש לך ערוץ בטלגרם, אני צודק. אבל יוטיוב, מורידים לי את הערוץ לשבעה ימים, אני מסביר לך, אבל ברמבל, ברמבל לא יורידו לך, נכון? אבל איזה רמבל, אין לי אף צופה ברמבל, בוא נתקדם, בקיצור, אם אתה לא ביוטיוב, אתה לא קיים, תאמין לי, למדתי את זה בדרך הקשה, וצופה לי לא צנזורה שעוקבים אחריי כבר שלוש וחצי שנים, אם את הדרך שעברתי ברמבל וחזרתי ליוטיוב. אבל אני גם בטלגרם, ובטלגרם יש לא מעט צפיות, רק שתדע לך. יופי, אז זה אני יכול לשקול את זה, תגיד לי עכשיו, אבל משום מה בקבוצה של טלגרם של לא צנזורה הגיע ל-3,600 איש לפני איזה חצי שנה, ומאז זה יורד לאט לאט, כזה 10-5 אנשים ביום, זה הגיע עכשיו, לפעמים זה עולה, זה יורד. א', תפקידך להוסיף. זה נתקע על 3,600, אני חושב אולי אנשים פשוט נהיים סאבסקרייבד ביוטיוב, והם רוצים מה, הם לא רוצים גם ביוטיוב לקבל שיקפוץ להם, וגם לקבל את ההתראה בטלגרם. אתה משקיע שם ומעלה שם תוכן בטלגרם? אני נותן קישור לכל רעיון בקבוצת טלגרם. לא קישור אחי, מעלה לשם את הסרטון עצמו. מה ההבדל? ההבדל גדול מאוד, תנסה ותראה. אני צריך בסקירה, אחי. ההבדל הוא העצלנות, אחי. מישהו עכשיו עם הטלפון, מה הוא ירצה? ללחוץ על קישור ואז ללחוץ פליי, או ללחוץ ישר פליי? יפה, מעניין. יפה, בקיצור, בוא נדבר על המזומן, על ביטול המזומן. אני חושב, קודם כל ביטול המזומן זה לא בהכרח דבר רע. וראה לדוגמה, אם אין מזומן ויש ביטקוין במקום, או כל קריפטו אחר, הקריפטו שאתה דיברת, כל מיני קריפטוים קהילתיים כאלה טובים, סבבה, אז אין בעיה שאין מזומן, זה עדיין, זה untraceable, זה יותר טוב ממזומן, זה כאילו זהב דיגיטלי, סבבה, שלא יהיה מזומן. אז אני אענה לך, אם... זה אנונימי, זה אנונימי, כמו מזומן, גם הקריפטו הוא אנונימי, זה אין בעיה. תן לענות לך. אם הקריפטו היה באמת אנונימי, אז מילא, אבל זה לא המצב. כלומר, מזומן זה פשוט צורת שימוש, נכון? מזומן הרי זה לא נייר, נכון? מזומן זה גם זהב. נכון? מזומן יכול להיות גם נגיד תרנגולת מטילה ביצים. מזומן יכול גם להיות תבנית ביצים. אתה מדבר על כסף. כסף מהמילה מאני. מזומן זה מה שאנחנו מגדירים כמטבע עובר לסוחר. בזמנים עברו, שקית מלח הייתה מטבע עובר לסוחר. מלח היה עכשיו... לא מטבע אחי, זה כסף, מאני. אתה מתאר מאני. נכון מאוד. לא קאש, אתה לא מתאר קאש, אתה ממש מתאר מה זה מאני, מה זה כסף במילה של מאני. לא נכון, מלח זה מזומן, מלח זה לא קריפטו. סבבה, נו, כן, ו?
אתה אמרת שקריפטו זה לא אנונימי, אני מחכה להסבר על זה, המאוד מעניין, כי זה יהפוך לי את כל מה שאני למדתי בשבע שנים האחרונות. אז אני רוצה לגרום לך רגע לשים לב לעוד פאטרן, שאני לא יודע אם כולנו שמנו לב אליו, אני מניח שרובנו, חלקים גדולים איתנו כן, אבל עכשיו אתה תשים לב אליו. נכון, השקרים שאנחנו רואים במציאות, בדרך כלל זה שקרים שאם אני מנסה לאתר את המקור שלהם, יהיה לי די קשה, נכון? בוא ניקח לדוגמה את הקורונה. מי בתכלס, מי מוביל את הארגון, אני יודע. מי מרוויח ממנו, אני יכול לנחש. אבל מי בתכלס בפועל ישב בחדר החשוך ואמר, היי, היי, בוא נשתלט על העולם, את זה אני לא יודע, נכון? הם נסתרים, לכן הם נקראים ממשלת הצללים, אוקיי? כלומר, הם פועלים בחושך ובאפלה. מה עוד אפשר להגיד עליו שאנחנו לא בדיוק יודעים מי המציא אותו ואיך הוא בדיוק קורה? הבלוקצ'יין והביטקוין. תסלח לי, אבל המשחק המוזר הזה, שבו יש לך משהו אוטומטי של AI שפותר את החידה שהוא עצמו המציא, לי זה נשמע קצת פישי. האם זה באמת אנונימי? אולי כן. אבל אולי לא. זה שלי אין גישה לוודא את זה, that's a problem. אתה מבין? בניגוד, חכה שנייה, חכה רגע, חכה. בניגוד, למשל, ללור הפרוטוקול, שזה גשם כבד, שתיאורטית, הפרוטוקול הזה אומנם פותח על ידי הרעים, אבל תיאורטית, תיאורטית, אם יהיה לי עכשיו משקיע עם מספיק כסף, אני יכול לייצר לך ארנק שיתייחס אל הקובץ שאתה קורא לו מטבע, או ביטקוין במקרה הזה, כאילו הוא מזומן. כלומר, המטבע יהיה מאוחסן פיזית בתוך המכשיר הזה, וכל מי שיש לו את המכשיר הזה יוכל להשתמש בזה כמו מטבע. אממה, כדי להפוך את זה למשהו שמיש, שבאמת יהיה קריפטו שהוא כמו מזומן, אתה צריך שלך תהיה גישה לבייס של הטכנולוגיה, ואין לך. למה? כי הטלפון שלך והאינטרנט בסופו של דבר עובד עם ספקים מסוימים שאתה לא יכול לסמוך עליהם, ולכן קריפטו לעולם ועד לא יהיה אנונימי, הוא נשלט לחלוטין בידי מי שייצר אותו, האלגוריתם שלו, גם אם הוא כביכול ספונטני, הוא ספונטני בגבולות המוגדרים לו, אותם לא תוכל לפרוץ. הדבר היחיד שאתה יכול לפרוץ כדי באמת לצאת מהסיסטם, הוא לרכוש זהב, להשתמש בשקל מזומן, או לייצר לעצמך מזומן משלך שמוסכם על כולם, כמו משהו שהוא שווה ערך לכסף. זהב, יהלומים, תכשיטים, דף נייר שכתבת עליו מיכאל בלום, כל דבר שאתה בוחר. אוקיי, אז בוא רגע אני רק אגיד משהו בתגובה, אני חושב, אני רוצה להגיד את הדבר הכי קצר, אני פשוט אקפוץ את הפואנטה. אני, מאז שהתחלתי ללא צנזורה, אני לא מפסיק, אני אמרתי את זה הרבה יותר בעבר, שאני מאוד, אני קונה ביטקוין, אני קונה ביטקוין ושומר אותו, אני מציע לאחרים גם לעשות את זה, במיוחד בימים אלו. רגע, רגע, תן לי, שקשבתי לך, תקשיב, אני אומר לך, אני מדבר לצופים, לא אליך. אתה לא חייב לזה. חכם, אחי. ובמיוחד בזמן הקרוב שהולכת, הבורסה הולכת לקרוס, ואם תראו היסטורית תמיד שהבורסה קרסה, אז היא מושכת איתה למטה הכל, את הנפט, את מחירי הזהב, מחירי הכל, כולל הביטקוין. הביטקוין מושפע כמו כל דבר אחר גם מזה, וזאת הזדמנות קנייה מעולה. כי מרד, לא כי הוא משהו לא בסדר בביטקוין, הביטקוין רק גודל וצומח, וכבר יש רגולציה, ויש מדינות שלמות שקיבלו אותו, כמו אל סלוודור, שהוא נחשב מטבע של המדינה, ובנקים נכנסים לזה, וג'יי פי מורגן, ועכשיו בלאק רוק נכנסים לזה, בלאק רוק, זהו. כל מי שיודע לעשות שורטים, עושה עכשיו מהיר. יפה, אז כל מי שיודע לעשות שורטינג עכשיו הזמן, כי הביטקוין ירד, והוא יגיע לוואי ל-10,000, הלוואי אמן, אבל גם אם הוא יגיע ל-15, רק זה יהיה הבוטום, התחתית. ותמיד היסטורית, אחרי שהוא הגיע לתחתית, הוא עולה במשך חצי שנה, ועובר את השיא הקודם בפי 3. ב-2017, בדצמבר, הוא עלה 20,000 דולר, ואז הוא קרס במשך שנתיים עד 3,200, ואז הוא התחיל לעלות ועלה ל-70,000. אז ה-20,000 שהיה קודם, השיא, עבר, היה פי 3 ומשהו, הוא הגיע ל-70,000. זאת אומרת שעכשיו, שהוא יוצא מהירידה של איזה שנתיים, שלוש, והקורונה והכל, הוא מצופה לעלות גם בפי 3 לפחות, שזה 210,000. אז אם אתה קונה עכשיו שביטקוין ירד ל-15,000 או ל-10, אתה קונה ביטקוין, סתם דוגמה, ב-1,000 שקל, כשהוא יעלה ל-200,000-300,000, זה כבר יהיה פי 20. אז ה-10,000 שלך, ה-1,000 שלך יהפוך ל-20,000. עכשיו, אם היה לך 20,000, אז יהיה לך 400,000. בקיצור, זה מה שיקרה, ולזה אני אומר מה אני רואה, ומה אני עושה בעצמי, ומה אני אעשה. וזה מסביר בפני עצמו, ואני יכול להסביר לכל אחד בדיוק למה אמרת דברים לא מדויקים לגבי ביטקוין.
כל עוד יש חשמל, זה נכון וחכם לקנות את הקריפטו הנכון. כלומר, מבין מטבעות הקריפטו להשקיע באחד הנכון, זה חכם כל עוד המערכת עובדת. ברגע שאין חשמל, אין קריפטו. כן, אז זה המזומן. עכשיו, מה הכוונה לאחד קהל רחב? כמו שאתה שומע, אם על אותה במה עומדים, בחיי, אם על אותה במה עומדים מישהי שנחשבת שמאל פרוגרסיבי, כמו טל קרויטרו, לעומת רב שבדעותיו, בוא נקרא לו, יותר קרוב למרכז ימין, האם אני עכשיו מחלק פוליטית ואי אפשר, כי הם שניהם לא באמת, לא פה ולא שם, אבל אני רעיונית רגע מחלק בשביל שהקהל יבין למה אני מתכוון מגוון. אם אני שם את טל קרויטרו ואת הרב דניאל אסור, יחד עם מתן קורן ואיתי, על אותה במה, זה כבר מגוון רחב. יפה. אני רוצה להביא עוד מגוון, אז מי שיש לו באמת, אבל רעיון טוב. אני לא מדבר עכשיו על סתם, בואו תשימו את זה ואת זה. אם יש לכם רעיון טוב למישהו שבאמת ראוי והייתם שמחים לשמוע אותו מדבר, יכול להיות שנוכל לפנות לו איזה 5 דקות, 10 דקות, מתוך הלוז, כיוון שבגדול הלוז הזה גמיש, יש לנו הרבה דוברים, אבל השארנו מעט מקום, אז אני פה מציע לכם להיות יצירתיים, כן. אם אתם חושבים שצריך עוד יותר להגדיל את המגוון. כן. אבל מה המגוון רחב? זה מגוון רחב. הבנתי, תגיד, מה העמדה שלך לגבי ההפגנות, כל ההפגנות על הגשרים ובעזריאלי שם בתל אביב? אני הסיפור שלי עם ההפגנות התחיל בגיל 15, אני בגיל 15 הייתי בכלא, הלכתי מכות עם שוטרים בהתנתקות, חסמתי את גאה בתור ילד בן 15, אני מופיע על אחד מהשערים של בשבע, רואים אותי מאחורי עם השיער הארוך. עד פשוט היה לי שיער גם מקדימה של הראש וגם מאחורה של הראש. אז הלכנו מכות עם שוטרים, חסמנו את גאה כדי שלא יפנו את גוש קטיף, שהיום הסתבר שזה הצעד מטומטם לכל הדור. אבל זאת לא הייתה השאלה. שנייה, אני מסביר לך. אז אני אז הלכתי להפגנות, ואז הפגנתי. והפגנות של עשרות אלפים ומה שצריך. היום, אם להבין את מה שאני מבין, אני יודע שכל ההפגנות היום זה השכה דעת אחת גדולה, שמטרתה לפלג ולהשיח את דעתכם, תוך כדי שמתישים אתכם. למה אחרי שבאתם מיליון פעם לבלפור, רוב הסיכויים שפחות יבוא לכם לבוא שוב פעם לקפלן, נכון? ואחרי שבאתם גם לבלפור וגם לקפלן, רוב הסיכויים שאתם תצטרכו לצאת ליער ולהגן על החיים של הילדים שלכם, אתם תעדיפו להקשיב לדרונים עם המיקרופונים והרמקולים שיבואו ויגידו לכם לציית. רוב הסיכויים שזה מה שתבחרו. אז אתה לא אוהב את ההפגנות? ההפגנות לא טוב לך, כן, בא לך טוב? אני חושב שההפגנה היחידה שכרגע משנה זה ההפגנה של צדק לרפאל. זאת ההפגנה היחידה שאותי מעניינת. זאת ההפגנה היחידה שבאמת... מי זה? מה זה? הילד בין ה-4-5 שנדרס למוות ושוב רוצחתו מסתובבת חופשי. אוקיי, עכשיו תגיד, איפה בורא עולם? בשגגה, לא בשגגה, זה בכלל... איכן בורא עולם בכל הסיפור הזה, ודווקא הדבר האחרון שאמרת, זה מאוד רלוונטי, אז איפה בורא עולם בסיטואציה הזאת של שהרגע תיארת, שהיא מסתובבת והילד מת? אני אענה לך תשובה שהיא גם פיזית וגם רוחנית, וגם עונה לשאלה שלך בבת אחת. אנחנו חיים בתוכו. אנחנו חיים בתוך אלוהים, זה אומר שאותה אישה חיה בתוך כל אלוהים. כל מה שאתה רואה פה מסביב, החל מהמסך הירוק מאחוריך, האוויר שאתה נושם, האתר, הכיפה מעלינו, התורוס מסביבנו, השכבות התחתונות של המציאות שנמצאות מעלינו ומתחתנו, כל זה הוא יצור חי אחד, יצור חי, שאנחנו חלק ממנו, אנחנו חלק מהאור אין סוף, מה שאנחנו קוראים לו אמא האדמה, מהבורא בעצמו. לשאול איפה היה אלוהים בשואה, זה פרדוקס בפני עצמו, כי השואה היא אלוהים. והדבר בעצמו, מה שקורה, הרע והטוב, הכל זה הסתמכויות קרמטיות, שזה הבורא בעצמו. אי אפשר לשאול איפה הוא, זה הוא. גם מאחורי הדברים הקשים, גם מאחורי הדברים הקשים, עומדים עליך, אני עומד. ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. אמן. אז זה נהדר באמת, ותגיד לסיום כזה, מי באוכלוסייה בעצם הכי פגיע? איזה סוג אוכלוסיות הכי פגיע ממה שעתיד לקרות? מי שלא מודע ומי שלא מוכן. מי שחי בסרט וסומך על הממשלה, מי שלא חוקר בעצמו, מי שסומך על המערכת שתגן עליו, ולא מוודא שהיא עושה את זה במקרה הטוב, או דואג להגן על עצמו במקרה הפחות, כל מי שישן בקיצור נמצא בסכנה מתמדת, ולא משנה כמה כסף יש לו,
לא משנה כמה הוא בטוח בעצמו, כל מי שלא מתחיל להתכונן לסופה שעומדת להגיע, נמצא בסכנה גדולה מאוד. אהה, ועכשיו, אחרי שתיארנו את הכל בפרוטרוט, ודרך אגב לא הסתכלתי על השעון, בגלל שאני מסכים להיות עני ולשתות קפה ולעשן את הווייפ. גם יוכל לחתוך אחרי זה חלקים מסוימים, זה בסדר. נראה לך, ולשים את המשקפיים שאילו של הזקנים. אז לא הייתי לחוץ על הזמן, אז אין לי מושג כמה זמן היה רעיון, נראה לי שזה היה יותר משעה. ובאמת נהניתי מכל רגע, אני חושב שאתם עושים דבר גדול, אתה ושי דנון וכל החבר'ה שלכם שמארגנים, וחבל שאני לא יכול לבוא, אבל אני אחכה לתצלום, ואני עדיין מבקש מכולם ללכת ולקנות כרטיס, כי אני אישית, אם לא הייתי באמסטרדם, הייתי בא, הייתי רוצה להיות שם, רוצה לדבר עם שי, עם אחרים, עם גיא טל, לעשן איתו וייפ, למרות שעד אז אני כנראה אפסיק כבר לעשן, כי יש לי את הפגישה מחר בחמש בערב עם הגומל, אז בעזרת השם אני כבר לא יבוא בתור מעשן, והיה לי ממש מגניב. ביום שבו אתה רוצה להפסיק, רק שתדע לך. מה זה? אתה מפסיק ביום שבו אתה באמת, באמת, באמת. כן. אומרים באמת לבחור גם תאריך בעתיד ותעשן עד אז, אבל אז תפסיק. בקיצור... אתה נועץ חרב, זה כמו חרב שאתה נועץ במציאות. האם יש לך איזשהו מסר לסיום ככה לקהל? שמה ישראל, יהובה אלוהינו, יהובה אחד, תדעו לכם שיש דין ויש דיין ויש בורא לעולם הזה, וכל מה שקורה כרגע, כולל מה שאנחנו, כל אחד באופן אישי מתמודד איתו, ומה שאנחנו כציבור מתמודדים איתו, הכל מאיתו יתברך, והכל נועד כדי לעורר אתכם, ללא הבדל דת, גזע ומין, כי הבורא אוהב אתכם איך שאתם, לא אכפת לו אם אתם יש לכם כיפה, אין לכם כיפה, אם אתם קוראים לעצמכם יוסי, דני, ג'ורג' אל הזיבי שלו, הוא ברא אתכם ואוהב אתכם, כי אתם זה הוא, אתם מבינים? אתם חיים בתוך יצור חי, שהוא אוהב את עצמו בערך כמו שאתם אוהבים אותו, זה פרקטל. זה לא מסובך להבין כשמבינים את זה, זה מה, כמו מטריוצ'קה, כן? מטריוצ'קה ברוסית, מי שמכיר, הבבושקה הזאת, שאתם קוראים לה בטעות בבושקה, זאת המציאות, רוחנית ופיזית. וברגע שאתם מבינים את זה, אתם מבינים שאין יותר לויאלי אליכם מאשר הבורא, ואין באמת מה לפחד, חוץ מלהתכונן. לא צריך לפחד, צריך להתכונן. ברגע שמתכוננים, מפסיקים לפחד. מה המסר? תתכוננו, תפסיקו לפחד. והעיקר והעיקר, לא לפחד כלל. אחי, המלך יהובה. אלון מיטב היה רעיון פשוט מאלף, נהניתי מכל רגע, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה לך מיכאל, וסליחה על חוסר ההקשבה שלי היום ספציפית, אני פשוט קצת בסערה רגשית. היית גדול, תודה רבה לך ובהצלחה בהמשך, ולכן צופות וצופים יקרים, בואו בהמוניכם לכנס המדהים, כל האמת בפנים שהולך לקרות בסינמטק בתל אביב ב-28 ל-9 2023. רוצו לקנות כרטיסים, יש קישור מתחת לרעיון הזה. מה זה רוצו? תקנו כרטיס, כי זה, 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 זה זול בטירוף, וזה מקבץ של אנשים מדהימים שהלוואי ויכולתי לבוא גם לכנס, אבל אני אחכה להקלטה, אבל אתם לכו לכנס, וכמובן תודה רבה שצפיתן וצפיתם בערוץ ללא צנזורה.